כן, אז אחרי שרגלר חית בלילה לדבר עם אורדין על המצב של צקה ולאן כדאי ללכת, הוא קיבל מידע על זה ש... לא בטוח איזה דבר טוב לטפל בסיכונו של צקה, שהדרך שלנו היא דרומה, הכוונה דרומה שאנחנו מבינים, ושבצפון יכול להיות בדבר שיעזור לי. לאחר והשתגרנו למרכז של קבוצת גולגלות בוערות מרחפות, וטיפה הרבצנו להן, עד שהן נשברו, כי זה מה שעושים. החלטנו לבדוק עם מספר חדרים, מצאנו סדנה עם הפצרות שנראות כמו גרסאות של המצאות של טרוברן, ובחדר הבא מצאנו המצאות שלו, בנויות במלואן. החלטנו להמשיך במסדרון בדרך, ומצאנו שער ש... שער כמו בשערים של אלסטר המבוך, שלא פעיל בזה הרגע, כי מישהו עשה לו דבר, משהו. ביטל את ארונות הקסומות, וצורה שכנראה רק הסנין יכולים להבין, כי זה מה שאברוס אמר, שהוא ביטל את ארונות. אבל הוא לא אמר שרק הסנין יכולים להבין, הוא קוסם בעצמו. ואז מצאנו את האיש והאגדה, יוצרו של סם, שאמר לנו שזה שאנחנו שרדנו אחרי שפגשנו את סם, זה דבר לא טוב ושהוא יטפל בו. ולכן, תוך כדי חוסר אמון מוחלט ביכולת שלו לפגוע בנו, אמרנו, אנחנו לא נביא לך לפגוע בסם. ונלחמנו, והחלטנו להילחם בו, כשהוא הטיע על עצמו גלוף אינבורנביליטי, ואנחנו פשוט נעלנו את הדלת, סגרנו את הדלת. לשם ההבהרה, אולי מה שאלה מספר זה ממה ששיר זוכרת, אבל הוא אמר, אמרתם שפגשתם את סם, אז הוא אמר, ואתם עדיין בחיים? אני צריך לטפל בבעיה הזאת. נו, אז אנחנו אמרנו, אנחנו לא מאמינים ביכולת שלו לפגוע בנו, ולכן אנחנו חושבים שהוא הולך לפגוע בסם. כן, כמה חזקים אנחנו, יש לנו כהן גדול של מורדין, קוסם גאון ושיר. ושיר. כהן גדול, קוסם גדול ושיר. אז הקרב התחיל בזה שסגרנו את הדלת, ואברוס רץ לנעול את הדלת שממנה לא שמענו רעש, בזמן ששיר ועל כתפיו של צקה נעים לכיוון הדלת שממנה כן שמענו רעש. אחרי שנתקלנו בטרוברן בלתי נראה מחוץ לגלובה שלו, התחלנו להילחם. שיר שם הקרינה קדושה. רגנר נכנס לבפנים להקוט בו, כשסם מאחוריו. סם איבד ריכוז על הבאף שלו, שעלינו. רגנר איבד ריכוז על סם. טרוברן בלתי נראה, ברח צפון על הדלת השני, לכיוון הדלת השנייה. איבד ריכוז על סם? סם לא כאן, כמו שהבנתי, לא? סם זה הרובוט. על סם, על זוריאל הכוונה. סוריאל. תרגמו לסוריאל מרגע שהקרב התחיל. סם לא כאן. סם נמצא במקום אחר לגמרי. ואז מכיוון שלפי הגדרות של אינביזביליטי זה רק עושה אותו לבלתי נראה, זה לא עושה אותו ל-undetected או unnoticed, אז במיוחד בזה שמדובר ברובוט ענק, אז... בעוד רגנר לא יכול באמת לתקוף אותו כי, זאת אומרת, סביר שהוא ינסה אבל כזה וכבר לא נמצא שם, הוא עדיין יכול לשמוע אותו כזה צ'ו, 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 לכיוון צפון. כן. ואז שיר שיושבת על כתפיו של צקה אומרת לו, כאילו רגנר אני מניח אומר לנו לאיפה הוא הולך, כן? עכשיו אם להשאיר אותו בתוך הלחש שלי, אתה חזק, קדימה. ואני לא מצליח לפתוח את דף הדמות כי אני נמצא מתחת לצקה. סבבה, אבל הוא אחרייך. כן, אבל עכשיו קוראי. תפתח את דף הדמות שלך מהטאב של צד ימין. כן, אני צריך לעשות את זה, אני יודע. או החיפוש אמור להביא אותך גם לשם מיד. מאוחר מדי פתחתי את זה על פי הטאב. איזה חיפוש. ואכן זה ריכוז וזה ריכוז וזה ריכוז וזה גם יהיה ריכוז ולא נשאר לי טמפ HP ולכן היא תטיל עצמה ארמור פליטיס. גם דאבל קליק על הקרוסלה, על הפורטרט שלך אמור לעבוד. לא נורא. אוקיי. רגע, אז מה שהיא עושה? הרקה מורה וגתס. כן,
כן. אוקיי. אין סיבה לבטל, לבזבז יותר משאבים. בזה הרגע. דאבל קליק לקורוסלה לא עובד. לא? מוזר. אוקיי. אברוס. ואלון הלך. אנחנו נמתין. במתח. איזה דרמה. מה הוא הולך לעשות? והוא חזר. והוא עמום. והוא על מיוט. רגע, אלון... כן, אבל הכל עדיין עצור, אני לא יכול לזוז. סליחה. אתה עשית ארקיין לוק על הדלת הזאת מצפון, נכון? כן. אז בוא נכתוב את זה. יש דלת קרובה שכתוב אליה שאתה יכול לעשות העתק הדבק. חוץ מזה, ללכת לפה, 20 פיט, אני רוקד כרגע? אני חושב שכן. אם זכור לי נכון, אני כן. כן. אחלה. אז זה אומר שיש לי 40 פיט, מדהים. להשתגר. קדימה או לא. רגע, הכנתי את זה? לא הכנתי. לא הכנתי מה שחשבתי שלא הכנתי. טוב, אני מזמז את האקשן שלי ואני ארוץ. אתה פה נתקע במשהו גדול ממתכת. חבר'ה, הוא מולי! פה למעלה, מול הדלת. אוקיי, אני כאילו זה, אז רגע, זה אומר שכאילו עדיין יש לי את האקשן שלי. כי זה הגעתי עד לפה, הגעתי עד לפה 40. הגעתי עד לפה 40. פה עצרתי הרי. רגע. לא, אוקיי. היית פה. הייתי פה. ארבע. ארבע. רגע, זה... 20... הוא מבלבל אותי. אוקיי. אוקיי. Let's reset movement ונעשה את זה כמו שצריך מההתחלה. אין בעיה. אחד... רגע, תחזור. אוקיי, חוזר. reset movement. אוקיי. צעד אחר צעד. אחד, זה 20. כן. ואז לפה זה 40. בדיוק אחד לפני. רצת לפה ונתקעת בו. אז יש לך את שאר התנועה שלך, אבל זה היה אקשן כבר, כן. זה היה אקשן כבר, כן. אחלה, מדהים. אוקיי. חבר'ה, מצאתי אותו, אני לא יודע מה לעשות עם זה, אבל I found him. Very good. תאמן לצעקה. אני מסמן, אני צועק, אני... זהו, רגע, יש לי משהו מעניין לעשות עליו? רגע, נתן לי לבדוק מהר. שם שאלה, לשתות שיקוי זה אקשן, נכון? אם אני לא טועה, אמרתי לכם, זה בונוס אקשן, ולשים את זה למישהו, זה אקשן. כל מי שחר זה אקשן, סבבה, אוקיי. טוב, לא משנה, אז אני אעמוד פה, ואני אנסה, כאילו, אני אהיה מוכן, אני אמשיך לרקוד, זה, ואני מוכן, זהו. אוקיי. אני אהיה מוכן. טוב, אז... פזקה ינוע לכאן. מולי! מה? אני אומר לו, הוא מולי! כן, אז הוא ינסה לתפוס, ולכן אני אגיד שהוא עושה את ה... אתלטיקס? כן, זה לא משנה, הוא עושה אתלטיקס בחיסרון, כי הוא לא יודע מה לתפוס. 15. אוי, זה לא טוב. למה אתלטיקס בחיסרון? הוא מרגיש. 33, מה? כמה יש לו לאתלטיקס? יותר מדי.
What the fuck? בסדר, זה... רגע, אירן, הגרפל נחשב במולטי אטאק שלו? כן. אפי, לפחות זה. אבל עכשיו הוא יודע איפה הוא, אז זה עדיין בחיסרון? זהו, ו... או, יש לו הילינג צ'ארג' ריצ'ארג'. אבל אמרתי, זה אקשן? כן, ההילינג טאץ' זה אקשן. אני צריך גם לכוון שה-chain shape שלו זה אקשן. ולהבין מה קרה למה שלא רוצה לנגן. אוקיי. זהו, אז אני אגיד שלא רק שהוא יודע איפה הוא נמצא עכשיו, הוא גם יודע מה הסיכוי שלו להצליח. אז הוא פשוט הרביס לו. אני נמות עם 8 סטרנק סביב גרפל למפלצת גדולה אצלך. אז... סיכוי זה בקוביות. הסיכוי נמוך מדי. הוא פשוט הרביס לו. ואחתי. אגב, תגידו, בדקנו אם הוא חסין לצ'ארם במקרה? לא. כבוט, כבוט הוא כנראה חסין לצ'ארם, אבל... סבירות גבוהה, אבל לא בדקנו. אז מה שבפחות מנקודת מבט של שיר או אברוס, הוא נושא כזה לתפוס את טרובריאן ולא מצליח לתפוס כלום, ונושא להרביס לו ולא תופס שום דבר, ואז הוא כזה מציס מבט לשיר על הקטע שלו, לפחות, at least we have him cornered. הצלה נגד הקסם של שיר זה בהתחלה או בסוף? בתחילת. אוקיי. כן, תחילה תוכל. אז אני אזרוק קודם כל הצלה. אני, שנייה, אני לא יכול לעשות לך את הרגע. Oh my god, what the fuck? 11 רדיאנט. נייס. אקזוסטיון רמה אחת. אקזוסטיון, נהדר. ואתה לא יכול להיות בלתי נראה. אתה יכול להיות בלתי נראה, אתה לא יכול ליהנות מהיתרונות של בלתי נראות. יופי. אתה יכול להיות בלתי נראה עם הילה סביבך. אתה בלתי נראה רק שהבלתי נראות לא עושה כלום. אוקיי. הבנתי. רגע, אני אוסיף אקזוסטיון. אוקיי. טוב, בסדר, מעולה. ככה אני אוהב להתחיל את התור. אני אטיל על עצמי היל. כמה נפצעת על זה? נכון, כי הוא פצע אותי, למה נפצעת? כי הוא פצע אותי. לא, שאלתי כמה, לא למה. מלא. ריפית גם את רובריאן קצת? וואט, לא, אתה מוצא לזה. תוריד ממנו את הטרגט שאתה עושה דברים כאלו. אני אעשה את הטרגט שלי, אני לא רואה אותו. מהמקום שאני נמצא בו, אירן, אני לא רואה אותו, איך אני אז פשוט תסמן את עצמך, ואז תסמן את עצמך שוב, כדי לוודא שזה... אל תשכחו ש... אם אתה לא טיפה בצ'אט, יש את התמונה ששלחתי עם מה שכתבו שאנחנו יודעים שיש לו immunity ו-resistance. נהדר. טוב, כאן זה מחוץ לטווח של הקטע. איפה רשום? הנה, כן. אני יכול להוציא את זה? אני יכול לעשות לזה משהו שיצא החוצה? מה זאת אומרת? אם תלחץ על זה דאבל קליק, זה יפתח את זה בתור חלונית קטנה. זהו, אני פשוט רוצה שזה יפתח כחלון נפרד. זה לא נותן לי, זה לא נפתח כחלון נפרד, בסדר, כאילו זה לא נותן לי לפתוח את זה כחלון נפרד משום מה. זה מוזר שהוא לא נותן את זה. יכול להיות שביטלתי את המוד שעושה את זה כי הוא לא עשה הרבה. כן, הבעיה היא שכל פעם שיש איזה הכי ניתוק, אז זה סוגר לנו את כל החלוניות. אז תשמור את התמונה. אפשר, באמת אני אשלח את זה פשוט. כן, אז תהיה... אם אתה לוחץ על התמונה זה נפתח. כן, נכון. זה מה שאמרנו, זה נפתח אם אתה לוחץ על התמונה. אוקיי, אז אני אשפיסתי את זה. מאוד נוכל לחלוק תמונות, אבל זה גם בג'רנל שלכם, לא? טוב. אני כתבתי את זה בפתקים שלי, אני לא מצליח, להרוג, כל פעם שאני עושה משהו בג'רנל זה נעלם, אירן. אז אני לא... אני פיוויתרתי על זה בינתיים. טוב. טוב, קצת עושה לי בעיות, אז אני פשוט אגלגל את זה ככה, אבל בגדול אני מטיל Cure Wounds רמה 2 מה... Prayer of Beads שלי. רגע, אני לא יכול לעשות את זה. שים לב... לא, למה? שימוש באקשן. למה? זה שימוש באקשן. לא, זה בונוס אקשן. זה בונוס אקשן
לאייטם. זה אייטם. אבל זה קסם. כתוב האם זה מטיל את הקסם או עושה את האפקט. בוא נראה. אני לא בטוח. כאילו זה להשתמש בחפץ. זה כמו שרוג יכול לעשות... יכול, רוג עם הזה של האקשן כבונוס אקשן לא יכול להשתמש בוון אוף פיירבול פעמיים? ה-Use Magic Device? זה תלוי, פה כתוב שהכלי מאפשר לך להטיל בתור בונוס אקשן. כן, זה לא חושב. אבל זה עדיין עכשיו, זה עדיין עכשיו, זה כמו שוון אוף פיירבול זה עדיין עכשיו להטיל לך, זה אפשר לעשות קאונטרס, ולפעול לפי מה שהבנו כנראה מהשיחה עם איראן מתישהו. לא משנה. איפשהו כתוב איזה... איזה קומפוננט יש ללחשים, אז חלק מהלחשים אי אפשר, אבל לחפצים יש קומפוננט כלשהו שרק הם רלוונטיים. אוקיי, סבבה. טוב, שמע לי מוזר, אבל בסדר. לא, זה לא, אתה עדיין איך אתה מצליח. לא, מבין מאיפה? זה, אני אולי הייתי שופט, מבין, אנחנו משחקים על החוקים נטו, מקבל, הכל טוב, יאללה. אתם מוכנים למה שהוא אולי יעשה, אבל אתם לא רואים כלום, ואז פחות או יותר מאמצע האוויר מופיעה חרב ענקית, וכאני אומר מופיעה, אני מתכוון מושלכת בכוח לכיוון טזגה, ונועצת אותו לקיר. רגע, על פי החוקים של המאונטינג, בגלל שיש לו פורס מובנט, אני צריך לגלגל דקסטריטי סייב. אוקיי. סבבה. אז החרב פשוט נתקעת לו בכנף ואתם שומעים את ה... כשהיא נכנסת בקיר. ואז... רגע, תן לי לבדל את המולטי-אטאק שלו, כן. מה זה הבלידינג עליו, הרוס? מה זה מה? הבלידינג אייקון עליו. אמרתי, ככה אני זוכר מי מחזיק את השיקוי המיוחד. אה, נכון, סורי, זה מבלבל אותי כל פעם. על אברוס. אוף. נאי. רגע, כמה הוא פגע? אני לא רואה. 34. 34, אז שיט לא עוזר לי בזה. זה 20 טבעי, כן. כמה אתה מגיע? 33? אני... אז זה היה 20 טבעי, אם זה 20 טבעי... אני מגיע ל-31, אין לי מה זה, אני לא... זה. אוקיי, אז 50 דמג'. אז אברוס חוטף את האגרוף של החיים שלו, לא רק זה, זה מעיף אותו 15 פיט אחורה. ו... או, נדר! שריבי! והוא מחטיא את רגנר עם יתרון. רגע, הוא נכנס לאזור או שהוא תקף מרחוק? לא, הוא לא נכנס לאזור, גם רגנר לא באזור. רגנר פה. כן. היי, אז איך אני אמור לעשות לו פורסט מובמנט? אם אתה חוסם לו את הדרך. אני יכול לפגוע גם ברגנר, מקסימום. טוב. או ש-you can choose to... לחכות. לעשות רדי אקשן? כן. לא, אני אעבד ריכוז, אם אני אעשה רדי אקשן ללחש. גם נכון. חבל שאין פה דילי טרן או משהו כזה. אז שיר... שיר תעשה דיסמונט לטצקה, ותגיד לו, אני מאמינה בך, אני לא מספיק חזקה כדי לעזור לך בזה. ו... זה יהיה... אולי תבדוק בינתיים אם הוא נפגע מרדיאנט, זה יעזור לי מאוד. כן, אני אנסה, זה יהיה 5 מובמנט. זה יהיה 10 מובמנט, יש לי עוד 5 פיט, אני מניח שלא נעצרתי? לא. נעצרתי? התנועה הבאה כן. התנועה הבאה כן, אבל אין לי עוד מובמנט, היא אומרת, טצקה, אני רואה שאתה פה. טצקה? אני רואה שהוא פה. וכן, אז... כן, טוב, היא תניח שהוא איכשהו יוכל לעבור דרך רגנר או יחד עם רגנר, איכשהו עם פורסט מובמנט ותקווה לזה. או, דאם. אנחנו מאמינים בך, רגנר. לא, אני רק יצאתי משם. לא נורא. לא. והיא תעשה קוויקן אלדריץ' בלאסט כדי לתת לו... רגע, זה הכפתור הלא נכון. אז הגלגול הנמוך היה 6 פלוס 11, 17 לא פוגע נראה לי. 17 לא יפגע. ו-2, ו-3, פופ-אוט מסאג', ועכשיו היא תעשה גם באקשן שלה.
או. האם זה מכניס, אם זה דוחף אותו סופית וזה יכול להכניס אותו מעל רגנר, זה נפלא לי. רגנר הוא גמד, היצור הזה ענקי. זה כאילו ניסום, זה כאילו שמים לו רגל. כן, אני טוען שזה כמו לשים רגל. רגל משוריינת, אבל רגל. עכשיו הקטע המעניין. הוא כן מקבל חיסרון לקונסייבס בפגיעה הזו, אז כאילו בהטלה של הלחש, אז ריכוז בבקשה בחיסרון. לפני זה, אני רואה שתי דרכים this can go. אחת תהיה קצת פחות נעימה לרגנר. אז האם אלם או שחר רוצים לגלגל את הלק סייב? אני רוצה. אוקיי, go for it. היי, זה אני, זה אני תלוי. גלגל, כן. אני חושב שרגנר לא משנה מה יקרה ישרוד. 96. פשוט קופ 20 בן אדם, אבל בסדר. אמרת לק סייב, לק זה 100. לא, זה לא פריסנטל? נכון, לק זה 100. כמו שאני מכיר את זה, לק זה 100. אוקיי, בסדר. בכל מקרה זה יצא על הצד הגבוה. אז הוא פשוט נדחף קדימה יחד עם רגנר. רגע, שיר יכולה לראות את הקצוות של הקיר שאמורים להחזיק את הדלק קצת נסדקים וחלקים ממנו פשוט עפים קדימה כשהוא מנסה לעצור את עצמו, אבל it's too much force. Constitution save בחיסרון. לריכוז. זה ריכוז. רגע, אבל אמרת Constitution save, זה בחיסרון. קודם כל ריכוז. כן. אוקיי, שלח לי את השארד שוב. הריכוז בחיסרון, והשארד היה בלחש הקודם, לא בהטלה הזאת. שלח לי את השארד שוב, אני רוצה לראות את הניסוח המדויק. כי הקודם היה קוויקן, הוא היה מטרה. אלם, די לתסבך את השם. זה נמצא כאן איזה מלא מפגשים, אותו הדבר. When you use a magic option... הלחש הראשון היה קוויקן, אוקיי. While you're holding your own, you can curse one creature, choose one ability score until the end of your next turn, has disadvantage on ability checks and saving throws. אוקיי. אז זה גלגול ריכוז שהוא עושה בחיסרון. בדיוק. אחרי זה נתייחס ללחש השני. אני בינתיים הנזק מינימלי. הנזק מינימלי, אז... רגנר, סייב טרוב. לא אמרנו שזה רק בתחילת תור? לא, כשמכניסים אותו לתוך בתחילת תור. רגע, זה גם עם פורס מובמנט? כן, אמרנו שזה גם עם פורס מובמנט. אוקיי, הקיר של גארדיאנס אני חושב לא בפורס מובמנט. לא, אמרנו שאם נכניסים לשם מישהו, לא עזוב, זה גם כתוב שונה לי. זה כל הזמן נורא מבלבל. אוקיי, אין בעיה. על הקסם שלי זה לא בפורס מובנט, אבל שלא זה כן, אין בעיה. אז אנחנו נדבר על זה אחר, אני... רגע, אני זורק. כן, אתה... כן. אוקיי, ה-Constitution Save, כפי שאתם רואים, הוא... זה היה בחיסרון ה-30? מה ה-DC? הוא לא גלגל בחיסרון, שנייה, אני אעשה את זה שוב. ה-DC שלי 19. Oh my god! כמה גלגלת, אלון? אלון שחר. שבע בקובייה. הגלגולים שלי נוראים. כן, יש לך אקזוצ'ן רמה שנייה. נהדר. רגע. אני לא יכול לעשות לו טארגט, אבל אתה רואה את הלחש. כן, ברגע שהפסיקו לשלוח לי conditions, אני אוכל ללחוץ על הדמג' ולהפעיל את זה עליו. Normal roll, I guess. אוקיי, זה לא מה שהתכוונתי. אני בסדר עם הנזק הזה. אבל זה Constitution save, וזה הוא עושה גם רגיל. וזה עושה רגיל, כי זה magic effect. 21. אוקיי, נקבל, אבל הוא עדיין צריך להיפגע פעמיים. למה הוא נפגע פעמיים? כי גלגלתי 4 מתוך 6 אלדריץ' בלאסט. כאילו, צריך להיפגע, אני אומר לך שהפגיעה שלי צריכה להצליח, פשוט. אוקיי. זה לא הצליח. אוקיי. רגע, לא מותר עוד אחד? זה שלח את הראשון בתור אחד טבעי. לא ראית אותו? לא. אוקיי. הם נראים די אותו הדבר, אבל בסדר. הנה, שאלה, כן, לא נורא. ושיר אומרת לצקה, דחפתי אותו לבפנים, חייבים לחסום את הדלת של לידך.
אנחנו נחסום את הדלת הזו. אוקיי. כן, כאילו... נראה לי הבנת למה התכוונתי. אוקיי. אנחנו רוצים לחסום פשוט את הדלת הזאת. אנחנו יודעים איפה הוא בערך, אנחנו חושבים שהוא פה בערך, נכון? פה אנחנו יודעים שהוא נמצא. אנחנו יודעים שהוא כאן. חסם אותו מאחור. אחלה, מדהים. כן, ושיר אומר צקה, גם תביא לרגנר זמן לצאת מהדלת השנייה. כן. טוב, ביי. אני עושה דיספל על ה-invisibility שלו. אתה לא צריך לראות משהו שזה? עושים את זה בעבר. לא. הוא צריך לעשות טארגט לאפקט. אוקיי, באיזה דרגה? ארבע? ארבע. I think that will do it. נכון? די. הוא לא תזמין דרגה גבוהה יותר, כן. אז למה זה לא רשום כאילו להשתמש בזה? זה צריך רשום כאילו להשתמש בזה. רגע, הוא עשה finger of death, הוא עשה chain lightning. הוא עשה glove invulnerability. זה לא קשור. והוא עשה שילד אחד, אז... רגע, אין לו counter spell. אם היה לו קאונטר ספל, הנחתי שהוא היה עושה לי קאונטר ספל מזמן, ערן. למה? נגיד, לכל הלחשים שהטלתי לו מול הפרצוף. פחות מטריד. אתה יודע מה? בשביל שזה יותר מעניין, הוא לא יעשה קאונטר ספל. Invisibility is off. אם הוא יעשה קאונטר ספל, אז אבו צריך לעשות קאונטר ספל לזה. אגב, אם הוא מטיל קאונטר ספל זה... לא, כי אני לא רואה אותו מטיל קאונטר ספל. למעשה זה המצב שאני לא יכול לעשות קאונטר ספל. התקעתי. חוץ מזה, אני לא מאשר למישהו שמטיל לחש לעשות קאונטר ספל תוך כדי. Fair enough. דיספל עבד. אני לא רואה אותו, אבל. כן, תציג לנו אותו. עוזר שאני עדיין רואה אותו, למרות שסוריאל נעלם. כן, אני בטעות. אין את השום דבר, זאת אומרת, הוא כבר לא invisible, you should be seeing him, מהזווית שלכם אני רואה אותו. טוב, מסתבר שהסוד הוא ללחוץ F5. אני עושה איתחול. ערן, תגלגל לי... הוא חטף את ה... את ה-force damage. יכול להיות ששכחתי להוריד את זה. בוא נראה. זה היה 13 force. 13 force. אוקיי. כן, עכשיו אני רואה אותו. אוקיי, עכשיו אני רואה אותך. הלו! מנייק, ואני שולף את השיקוי היפה שלי. This big hulking thing. כן, you are very ugly. אני שולף את השיקוי ואת ה-superior healing potion. שיש לנו. כן. And drink it away. אז תוריד את כל ה-charges and roll it. אוקיי, רגע, אני עכשיו... אז אף אחד לא בדק לי אם רדיאנט פוגע בו או לא, יופי. אני לא יכול לעשות נזק רדיאנט, אתה מוזמן לדבר עם המלאך והמלאכית השנייה. הלאכה שלי שעושה נזק רדיאנט הוא מצליח בהצלה. זה לא עוזר לי, שיר. שנייה, רגע. איפה זה? באים לתורי שלך. אה, כן, מצאתי, הנה, אז אפס? כן, פשוט, לא יודע, אני אשתמש בטוקן האב, וזה תמיד מאוד נוח. כן, כן, לא, מצאתי, זה פשוט לקחת שנייה למצוא את זה. קנסום, לא קנסום ריסורס. פשוט רול. אוקיי. אתה תסמן את עצמך בתור מטרה, ואז תעשה את הרול. עדיף, כן. רגע. נו. למה זה? אני המטרה, כן, הילינג, צורי סוס. עשר אחד. עשר רגע חמש. אתה אמור לקבל 44 hit points חזרה. נייס. אוקיי. גלגול יפה? לא, זה לא. תקשיב, הגלגול טוב. הגלגול אחלה,
גלגול מעולה. הוא לא מושלם, אבל טוב. אוקיי. זה לא גלגול נורא. 8D4 זה יפה. 44 אמור להיות התוחלת. לא, סליחה, חשבתי לא נכון. התוחלת היא 28. שמע. בדיוק. הגעתי ממש יפה. אז כן, אז גידו לי חבר. אוקיי. סבבה, זה היה אקשן ובונוס אקשן, so I am done. אוקיי, אז... אם אני זוכר נכון איך זה עובד... כן. דבר ראשון, שכחתי להוסיף עליו. הוא restrained, כי הוא תקוע בקיר. פליז, אוקיי. אוקיי. והוא כשהוא אומר לשיר, ששיר אומר, תסגרו אותו בדלת, הוא אומר, אני אשמח לעזור ברגע שאני אוכל וככה תופס את החרב ומנסה למשוך אותה החוצה. והוא לא מצליח. אמרתי לך שאני מאמינה בך. יש לזה איזשהו אפקט מכני? זה מעלה לו את הדיוושן להצלחה. אז הוא ינסה שוב. זה הידן סטאץ. שיקבל לך פלוס אחד מורל... אוקיי, בניסיון השני הוא מצליח הזה. הוא כבר לא יהיה ריסטריינד. והוא יזוז לפה. ויסגור את הדלת. כן, הוא לא רק, הוא כזה יסגור את הדלת ויחזיק אותה סגורה, כזה... אני מקווה שזה עוזר, וזה יהיה תורו. מה זה? 19. Oh my fucking god, what the hell is going on here? יש לך 50% סיכוי להצליח ואתה ממשיך להיכשל. כן, מדהים. זה מזכיר לי את הפעם עם שיעור הזה. מה? יופי. רמה 3 אקזושן, מה האפקט? תחליט, תפעילה. רגע, תבחר את עצמך, תלחץ אקזושן 3, בוא נראה מה כתוב. אוקיי, רגע. Disadvantage ability check speed have disadvantage on attacks and saving throws. איפה אתה רואה את זה? וואו. אתה יכול לרפות את עצמך עם גרייטר אם אתה צריך. אני יודע. Thank you, but don't tell me auto cleric. לא, אני אומר את זה כאפשרות. אני לא אומר לך לעשות את זה, אני אומר שזה אפשרות. אני גם יודע מה האפשרויות שלי. אוקיי. אבל מעריך את זה, אבל. אתה אפילו יכול לקצר את זה אם בא לך. But will Ragnar know how to tumble? Will I? אוקיי, אני רוצה לצאת מהאזור הזה. ערן, אני יוצא מהאזור הזה, אני עובר לכאן. רגע, אוקיי. השאלה מה הגובה של הדלת, ערן, מה הגובה של הדלת? איך הסופית? איך 3 מטר? אז הוא חייב טעם בטח. זהו, אז עכשיו, רגע נגלגל אקרובטיקס. אז לפני זה, אם אני צריך לגלגל משהו, אז רגע, אז אני אחזור אחורה. אם אתה אומר שאני צריך לגלגל משהו, אז אני קודם כל אטיל על עצמי בבונוס אקשן את ה-Greater Restoration. מה... necklace of prayer beads. אז זה הבונוס אקשן. אני אסמן את זה. וזה פשוט מוריד את האקזושן, אם זוכר נכון. כן. מוריד אקזושן אחד. רק באחד? כן, לצערי. אז זה לא יספיק לך, רק שתדע. אוקיי. אבל לפחות עכשיו אין לך half movement. כן, לא שזה משנה כמטאטא, אבל יאללה, טוב, בוא נעשה טמבל. אז תגלגל אקרובטיקס. זה לא... אוקיי. אקרובטיקס. זה עדיין בחיסרון. בסדר. רגע, עצור. לפי המידע שכבר יש לכם, אני אבטל את זה רגע. לפי המידע שיש לכם, אתה יודע שהסיכוי שלך להצליח בזה מיניסקיור. אוקיי. אתה מגיע בחיסרון, אתה ראית שהוא נורא נורא חזק. בסדר, זה לא שזה עולה לי משהו, זה לא אקשן. לא, השאלה אם אתה יכול לנצל את התור שלך יותר טוב מזה.
זה לא קשור, ערן, כי אם אני מנסה ולא מצליח, אני יכול לעשות משהו אחר, כי זה לא אקשן. אז זה לא מפריע, זה לא שזה מפריע לי לנסות את זה. רגע. זה מה שאני אומר. כמו שאני זוכר זה כן. טמבל זה אקשן, מה? בסדר, שחר, לפחות יש לך את המקום פה לעמוד בו. כל טוב. רגע, combat options, איך שזה מסודר, זה מוזר. אם זה יהיה ככה, אני אעשה משהו אחר, כל בסדר. טמבל. As an action or bonus action? אוקיי, הבנתי. אז לא, אז אני לא אעשה את זה, לא יודעת שזה לוקח אקשן. תיקון, זה אקרובטיקס נגד אקרובטיקס, והאקרובטיקס שלו עוד לא ראיתם. הבנתי, אז... על לזרוק אקרובטיקס? כן. רגע, אבל אמרת שזה אקשן. זה אקשן או בונוס אקשן? אז לא רוצה לעשות את זה בכל מקרה. אוקיי. טוב, אני כן אלך לכאן. אתה רוצה לעשות דודג' לפני במקרה? לא. אוקיי, אז אתה תסלאם. ותודה רבה אליהם שאתה מזכיר לו לעשות אותה כאופורטוניטי. אתה תסלאם, לא, אני חיכיתי לראות אם אתה עושה משהו. לא, לא, אתה לא חיכית, אליהם מזכיר לך. אתה יודע שהוא היה עושה את זה בכל זאת. לא, לא, הרבה פעמים הוא לא עושה את זה, אליהם. הרבה פעמים הוא שוכח ואני מצליח לצאת מזה. יש לך לפחות שילד. כן, אבל זה אקשן להשתמש בזה. לא. רגע, אבל אם אני מטיל את זה בתור ריאקשן, זה אומר שאני עדיין יכול להטיל לחש בתור הזה, או זה אומר שהטלתי לחש? לא, זה לא נחשב שהטלת לחש. זה נחשב שהטלת לחש, אתה רק עשית את זה כאקשן או בונוס אקשן. הבנתי, אז אני כן אבזבז שילד. אז כן, אז הוא לא יעשה לך את הנזק אם אתה מבזבז שילד. כן, כן, אני אבזבז שילד. כמה שילדים עוד נשאר לי? יופי, יש לי... עוד אחד? לא, לא, כתוב שיש לי... היה כתוב שהיה לי 4, זה בסדר. טוב, אז אני מגיע לכאן ואני אנסה להטיל עליו קנטריפ כדי לראות אם אני יכול לעשות לו את הוורד אוף רדיאנס. אז אני אעשה סיקרט פליים לראות אם זה משפיע עליו בכלל. לא סימנת אותו בתור מטרה? לא, סימנת עצמו בתור מטרה. גם אני וגם הוא מסוגלים. אז אתה צריך לעשות אקסטרן סייב כדי שזה ישתחרר. נהדר. זה יהיה בשעשע אם תיכשל. אני ברור שאני אכשל. גם הוא נכשל, והוא חוטף 14 רדיאנט דמג'. הוא חוטף 14, יש! כן. אוקיי. יופי, אני יכול לעבוד עם זה. טוב, מגניב, אני אמשיך ללכת לכאן. סוף. אוקיי, אתה כרגע, תן לי להיות בטוח. רגע, הוא לא מכוון ליתרון בהצלות ערן? הוא כן, רק אני רוצה להגיד, שחר, ריינדר כרגע על הגבול של מה שעדיין לא משפיע עליו. אני יודע, אני רואה, עוד אחד למטה וזה עוד פעם משפיע, ועוד אחד למטה וזה לא, אני רואה את הקוביות. אוקיי, ביטלתי את היתרון, מה אתה עושה? מפעיל את האפקט. פיילס! רמת אקזוסטשן. אוקיי. עכשיו הוא יהיה פחות טוב בלעשות סקילים, שזה די עוזר לנו. אני שמח לשמוע את זה, שיש משינוי פגיעה בבילטי צ'קס משנה למישהו. עוד שזה נזק סופר נמוך. זה עדיין עשה משהו. כן. והוא זורח קצת. אז בואו נזריך אותו. לפחות עכשיו, אולי יכול להיות שוב בלתי נראה. תוריד את האופסיטי. אוקיי. אוקיי, יש לו זריחה. אוי לא, זו מחלה קטלנית. ז'יפ. הוא עושה סלטה. ו... הוא יטיל על עצמו הייסט. הוא לא יטיל על עצמו הייסט. למה לא? או שעדיף להביא לו להטיל על עצמו הייסט ואז לעשות דיספל. אלון, מה לדעתך עדיף? אתה אומר שניקח את הסיכון? לא, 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 אל תיתן לו עוד אקשן לתקוף. אני אומר לא, קאונטר עכשיו. סבבה. כן, אם זה אז עדיף.
כן. כשהיא אומרת בקשר המחשבתי, תהיה גם אתה מוכן לבטל או לחש. והיא תטיל קריזמה. לא, זה לחש דרגה 3, הוא מתבטל. זה לחש דרגה... איזה 3, נכון, זה לא 4. איזה מדהים זה, זה כל הזמן מפתיע אותי מחדש. אז הוא כזה מרים את היד, אתם רואים כזה, כאילו, מערבולת נצר סביבו, והוא כזה מוכן, ו... מתנדפת. עכשיו אני לא יכול לעשות על עצמי שילד. יש לו בכלל בונוס אקשן? אני לא חושב. לא, אין לו בונוס אקשן. אז זהו. כן. העניין הוא שאם היינו מאפשרים איזה לפעול, תור הבא, הוא היה צריך זה. הוא היה צריך לעשות ב... בזה. בזה. ב... אם זה מתבטל, אז היה לו סטנד. כן, היה לו סטנד. כן. כן, אבל זה לא שווה לתת לו שתי התקפות. עוד התקפה. זה היה התקפה אחת. זה היה התקפה אחת בתור הזה, כי היינו עושים לו דיספל אחרי זה. כאילו שיר מיד אחריו. לא, הבחור עדיין עושה המון נזק. הוא עשה 50 נזק. מכיוון שזה היה הדבר האחרון, אתם רוצים לחזור מזה? לא. לא, אנחנו עשינו את הבחירה שלנו, שתיהן בחירות טובות. שיר תעשה סאטל אלדריץ' בלאסט, כדי לתת לו שוב חיסרון לקונסטיטושן סייבס. והיא תבקש מאברוס בקשר המחשבתי לשים עליו סלו. ואז כן, נכון, לא צריך חיסרון עכשיו, איזה יופי. כנס לבפנים. Get back in there. Get back, אוקיי. ואם תשאיר להצליח לפגוע מספיק, אז לרגנר יהיה מסדרון יציאה. כן, אבל פספסת שניים האחרים. עוד אחד? זה בסדר, אני אשאר בחדר עם השלושה. זה הסאטל, לא קוויקנד. בדיוק, בדיוק. נשים עליו את זה. זה לא היה אמור להיות יתרון, אבל כאילו שביקשתי ממך לבטל. אני רואה את התוצאה, תן לי רגע... ני. ייי, אקזורצ'ן 2, DC-19. לא, זה רק ה-D-20, הוא הצליח. רן מלמד. אני לא גגלה שתתן לכם את הבונוסי המילאים שלו. למה לא? למה לא? הוא יודע, אתה יודע את הבונוסים שלנו. לא, הוא לא יודע, אני יודע. רגע, האם סייב שלו אמור להיות גבוה, נכון? אז אני אוותר על ניסיון של המיינד וויפ. אבל שיר תשתמש בשלוש סורסרי פוינט כדי לזמן את נימו לידו. אוקיי, אם אתם מדברים על זה... לא יודעים שכל ההקלות שלו גבוהות. אוקיי. וההקלות שלי תמיד נמוכות. מכיוון... אתם יודעים מה? כולכם יכולים לגלגל על זה אינטליג'נס. שור. ראית אינטליג'נט? עברתי את אברוס! כן, עברת את אברוס. ואת רגנר. נוסף פוקר. כן, אמרתי שיר מזמנת את נימו בדובוטור בונוס אקשן. אוקיי, אז אני לא אגיד לכם את זה, אבל אני כן, פחות או יותר, אני אשלים את המחשבות שלפחות כנראה של אברוס, אם לא של רגנר, כנראה שלא של שיר. מדובר ב... אשף רב עוצמה עתיק, אתם לא בטוחים אם הוא עשה את הדרך לליץ' או משהו אחר, אבל אתם כן יודעים ש ולכן כנראה הוא מאוד מאוד אינטליגנטי, אבל עכשיו הוא בנה לעצמו גוף של רובוט כדי שהוא יהיה חזק ועמיד, אבל יש דברים שבהם רובוטים גדולים וחזקים לא טובים בהם. בדקסטריטי. כן, אני אניח, כאילו, ההנחה שלי זה דקסטריטי, ולכן רציתי לתקוף עם דקסטריטי. אני לא זוכר שדיברנו על זה, שהוא לא חסין לאש, ולכן דברים כמו אש יכול להיות יעיל עליו. כן. דיברנו על זה שהוא לא חסין לאש? אנחנו יודעים שיש לו, לא, אנחנו יודעים ש... אין לו אמיוניטי לאש. אולי יש לו רזיסטנט. יש לו רזיסטנט בדק. כן, לגלל זה אמרנו אולי קור יעזור. אני פגעתי בו עם אסיד, אבל לא ראינו, וזה נשמע שהוא נפצע טוב. אני מזכיר לכם, המידע שאתם גיליתם נובעים מאיירון גולמס. כן.
זה לא בדיוק מה שדומה לה... כן ראינו עכשיו שהוא לא חטף נזק מהפורס דמת של שיר כבר בשני התורות האחרונים. אנחנו ידענו שהוא אימיון לפורס, לא? הוא חטף, פשוט... הוא חטף? כן, פשוט בחצי. אה, חטפתי שהוא לא חטף בכלל. לא, פשוט החטפת המון פעמים. זה מעניין. אוקיי, בסדר. בכל מקרה, עכשיו שיר תגיד קשר חשפי. אם כשאני מושם אני יכולה לקלל לו איזה יכולת שאתם רוצים. איפה נימו? מעבר לדלת פה. אה, אוקיי. בוא נגיד ככה, עם הבונוס של שיר לאלדריץ' פלאס, you should be hitting more than you are missing. דבר עם הקוביות, הם עשו אותו דבר לשחר היום. כן, 5-7, זה מה שגלגלתי להצלות. כן. רגע, האמת? זה באמת מביך. כן, שחר. רצית להשתמש בקומד מקודם, נכון? מה? רצית להשתמש בקומד, נכון? אני שקלתי על קומד. איזה סייב זה? כי ראונד הבא אפשר לקלל לו את הסייב הזה. אני אגיד לך? וויזדם? אני חושב וויזדם, כן. כן, וויזדם. אז אפשר להתחיל לקלל את וויזדם מראונד הבא. זהו, אני בטוח האינטליג'נט שלו גבוה כי הוא היה קוסם, אבל הוויזדם אולי לא ממש. וויזדם אני חושב לפי אברוס, אם אני זוכר גם אברוס טוב בוויזדם, נכון? יש לי קוסמים וויזדם? יש לי פרופשיינסי בוויזדם, אני לא טוב מאוד בוויזדם. אוקיי, סבבה. האמת אם הדיסי של רגנר זה יהיה מפתיע אם מישהו יצליח. זהו, אבל מה שאני חושב שאני אעשה בתור הבא זה ספיריט של גרדיאנס. כי הוא תמיד יחתוך חצי נזק. אני מדבר על הראון שאחרי, אבל כן. האמת זה טוב גם וויזדם סייב, כי אם אני אתחיל לקלל לו וויזדם, גם ספיריטואל גארדן ירוויח. אתה צריך לשים לב שאם אתה נתקע בתוך הסיקנינג רדיאנס עם גארדיאנס, אז זה יסבך אותך. אם אוברנד יתקוע בסיקנינג רדיאנס וגארדיאנס זה יסבך אותו. שמי שישים ספייגרוף. לא סותר. למה שאני אתקע שם בסיקנינג רדיאנס? אני יכול להישאר איפה שאני. טוב, זה מחוץ לטווח של ה... של הגרדיאן, אם לא זה. לא, אני יכול להתקדם כמה צעדים קדימה. שיר סיימה את הדוג? אני לא צריך להיכנס. נכון. Also, where's the dog? There's the dog. זה נחשב שהוא בתוך עצם כלשהו? אני אגיד שלא, כי בגלל איך שהעמודים האלה בנויים, סוג של כזה ככה, רק החלק הבאמת שחור במרכז, איפה שאתם רואים, הפלוס הזה שחור במרכז, זה החלק המרכזי ש... נו, שבאמת מהרצפה לתקרה. כל השאר זה סוג של בסיס. אז הוא יכול לעמוד שם. הבנתי, אז אין טרן במקרה הזה. אחלה, היי! היי. אדוני? פליז... Stop moving so fast. זה לא עובד לי הטמפלט, טוב, טוב. כן, טוב, תניח לטמפלט, לא נורא. זה לא נורא שאני אוהב שאני תפסק אותו. כך שרק הוא מטרה. He saves. בסדר, יש לך עוד סלוטי מהרמה הזאת, פעם באה שתעשה עליו כללה. יש לו אדוונטג'. אוקיי, זה מראונד הבא, אני אשאיר תורי לו את האדוונטג'. כמו כן, זה הגלגול ממש גבוה, אני מצטער. הכל טוב, זה החיים, יאללה. אוקיי, לפני שטזקה ישחק, הוא ישאל את שיר, להמשיך להחזיק פה את הדלת? כן, אם הוא יצליח לצאת משם זה יהיה מאוד רע. תנרפא את עצמך בינתיים, אתה יכול, לא? כן, הוא יכול. אז הוא יעשה את זה כאקשן. כן, שיר אומרת, סליחה שאני משתמשת בך בתור מחסום. אם זה עוזר, אני שמח. נפלא. זהו. חשבתי על הרעיון, אולי הוא ייקח את החרב הגדולה ונסה לי to jump the door with it, אבל זה אחר כך. הוא פצוע, ממש. הוא בסדר, הוא אולי ירוק. רק נראה לכתום. כן, הספירט של הסיקינג רדינס הזה עשה לי יותר נזק ממה שהוא עשה לי, נראה לי. לא, לא באמת, אבל עדיין. אני רק רוצה לומר, גם אברוס על הירוק? כן. ודרך אגב, שחר, בשלוש פעמים שאתה נפגעת מסיק אינגרדיאנס, הגלגול נזק היה ברצפה. היי, אברוס על הירוק. זה שלשיר או לרגנר יש כמעט פי שתיים ממה שלא יש כרגע, זה לא משנה, הוא על הירוק. כן, איזה יופי שאתה רואה גם את נימו. כן. כן.
האמת אני לא רואה, אבל אף אחד אחר מכם, אז אני כן אתכנס לזה. אתה רואה את נימו, הוא ליטרלי פה, אתה רואה אותו. לא, אבל אתכם אני לא רואה, ואני לא יודע אם אתם רוצים להיכנס. אתה בטוח שאתה לא רואה? אתה יכול להטיל את זה כאן ואז לא לשיר. זהו, אני אטיל את זה כשאני אראה את שיר, אבל זהו. דברוס אני לא רואה, דברוס אל תכנס לזה. אוקיי, נשאר רחוק. אוי, לא, what would I do? No, just do that. כן, זה כזה, דברוס, אני לא יכול לראות אותך, תתרחק מהפטישים האלוהים. מעופפים, כן. תתרחק מהבחור עם החרב הענקית. אוי, לא, רק לא זה. החרב הענקית כרגע אצל טסקה. עכשיו זה הגיוני למה גלגולי הנזק שלי נגד רגנר נמוכים, זה קרינה אלוהית ו... מורדין נותן לו טובה. אני מניח שלא התכוונת לרפא את רובריאנד? לא, אני... הוא צריך להפסיק לקחת את הריפויים שלי. תפסיק לסמן אותו. טוב, נימו. נימו אין לו יתרון כי אין אחד ליד רובריאנד, אז הוא נושך רגיל. אדוונטג' נגד להצלה הזו, ערן. מה? למה יש לו אדוונטג' להצלה הזו? כי יש לו אדוונטג' תמיד, ואתה לא אומר לי ספציפית להוריד את זה, אז אני לא מוריד את זה. חשבתי שזה מסוגל כמשהו כמג'יקל עטק. האם הוא פרון? האם יש לו בונוס של פחות מ-9? לא. כמעט. סטרנף סייב? זה לא? זה אתלטיקס או סטרנף סייב? הסיבה שנמו לידו זה כדי שהוא תמיד יגלגל בחיסרון נגד כל הלחשים שלי, ואני יכול לשנות את האביליטי שאני מקלל לו. רגע, נמו אפשר לך לשנות את האביליטי? לא, נמו גורם לכך שנגד כל הלחשים שלי הוא מטיל בחיסרון. אבל אתה צריך לבחור אם אתה רוצה שזה מישהו אחר יקבל את זה. לא, אני פשוט, אני יכול עם האייטם... כן, האייטם אפשר לבחור ואז לכולם. לא, כן, מאפשר לבחור אביליטי אחד. נמו עושה נגד כל הלחשים שלי. כן, אוקיי. רגע, רגע. אז כן, את רואה אותו... שיר מכירה בדיוק מה האורך של הניבים של נמו, היא יכולה לשים את זה במפת אחד, ואת רואה שהוא עושה כזה צ'ינק ולא חודר כלום. הוא חסין ללא תסום, בניגוד לחיות. הוא חסין לנן פיזיקל, כן, אנחנו, בגלל זה לא הטלתי את הנשק, הכסף שזה הכי הרבה נזק שלי. כן, אגב, הוא היה צריך לזרוק פעמיים וויזדום סייב, נכון? פעם אחת כשהטלתי את הכסף, פעם שנייה עכשיו בתחילת תורו. דבר ראשון... רגע, זה בעצם בסוף תורו או בתחילת תורו? זה עדיין תור של נמו, אז תפעיל עליו את האפקט שלך. את הלטה אני רואה בדרגה חמישית. אני חשבתי שעשיתי, שמתי את זה בטמפליט והכל. זה לא, זה לא הפעיל את האפקט. לא, אמרנו שאנחנו לא עושים את זה בטמפליט, אנחנו עושים את זה בספיריט גרדיאנס אפקט. הבנתי, אוקיי. רק צריך לשים לב שהוא מכוון לכמות הנכונה. כן, כן, כן. שזה 5? זה אמור להיות 5? זה עדיין כמות יפה של נזק. כן, הוא הצליח בהצלה, ולכן חוטף רק 15 רדיאנט. כן, זה עדיין לא רע. ואז תעשה את זה שוב. Let's do it again! Actions. אחרי זה תבטל לו את האדוונטג' רן. אחרי זה תבטל לו את האדוונטג', אוקיי. או! עוד 15. עוד 15. אני אומר, אני קורא הנזק שלך. כן. לפחות הם עושים משהו במשחק הזה. ביטלתי סופרנטורל רזיליאנס. עדיין הצליח. עדיין הצליח. בסדר. מה הוא גלגל? הוא עדיין גלגל די גבוה. טוב, יש לו גם קונסטיטיושן גבוה. תנחשו מי המטרה המועדפת החדשה על רגנר, על טרובריאנד. נמו. לא, נמו מוזמן לעשות אטאק אוף אופורטוניטי אם יתחשק לו נורא. נמו אין לו ברירה אלא לעשות אטאק אוף אופורטוניטי. אבל אנחנו לא נעשה את זה בכל זאת, אנחנו יודעים שזה לא משתנה גם אם הוא יפגע. לא, יש סיכוי שהוא יפיל אותו פרון. אני מקווה שיש לו בונוס של פחות מ-12 לסטרנג. ואז יש סיכוי שהוא יפיל אותו לפרון. לא. אין סיכוי שהוא יפיל אותו פרון. לא תועלת. אז זה מוזר שזה לא סקייל עם היכולת שלך, אבל בסדר. כן, זה מעצבן שזה לא סקיילבל, אבל מה נעשה? נכון, זה צריך להיות סקיילבל. רובי, מה אתה עושה כאן? כן, זה כזה, הוא מגיע אליך, אתה רואה אותו, הוא בלי החרב כרגע, תיתן לי מהחרב על הפינה, הוא כזה בא אליך, צ'וג, צ'וג, וכזה, או, היי, טרח, טרח. אז זה יהיה... למה באמת? אולי יש לו קסם מגניב להטיל? זה מעניין? רגע, נפשוט עם שני מגנים.
למה עליי? וואי מי? לא, הכלב יצא מהמקלחת, הגיע לפה, והתנער עליי. הוא אוהב אותך. הכלב שלך הוא טרול. הוא חזר למקום שלו. רגע, התחלתי רגע את התור שלו. נראה שהוא לוקח את הזמן שלו, אז הוא... הסיבה שהכלב לא עושה סקיילינג, זה כי הוא פועל כמו אייטם ספלס מטה מג'יק, רק משודרג. כי זה לכל הלחשים שלי לתמיד. הכי סבור, כל עוד המילה פה. אז אוקיי, הוא הסתכל על רגנר כזה, או היי, אז הוא פשוט ישלח את היד שלו לכיוונך, אתה רואה אותה, אתה לא בטוח אם רגע היא מתלהטת, נהיית נורא נורא חמה, ולכן יש לה הילה כזאת אדומה, ואז הוא רואה שבאמת יש לה הילה אדומה, ואז הוא פשוט עושה ככה. ומשום מקום כזה מופיע סביבך יד ענקית, ומנסה לתפוס אותך. האם אנחנו רואים אותו מטיל ביג דיס הנד? האם אנחנו רואים אותו מטיל את זה? כן. יש לזה קומפוננט. שיר תגיד לו לא, כי עבר תור מהפעם הקודמת. קאונטר ספל, ממש כמו. ורגנר יגיד, אני לא בקטע של חיבוקי. אז זה גלגול. אני יודע שזה גלגול. או, וואו. בול! בדיוק. שיר תגיד לו, אתה מבזבז את הלחשים בצורה עצבנית. אז הוא יחזור לפה. רגע, הוא היה מולי, לא? לא, אמרתי, התחלתי את התור, הוא לא הולך להרביס לך, הוא ינסה לתפוס אותך מרחוק, הוא לא הצליח, אז הוא ינסה לחזור להרביס לשיר. הבנתי. מה, זה היה בונוס אקשן ההתנה? לא, זה היה אקשן. אוקיי, נפלא. אני רואה שהוא רוצה לך לנסות להציל פעמיים נגד הלחש שלי. אני בכיף. כן, שיר תעשה לו... הוא בין השיר לספירט גרדיאן. רגע, כשהוא יצא מה... לא כשהוא יצא, כשהוא נכנע. כשהוא יצא מהעילה זה האפקט נגמר, נכון? לא. האפקט נגמר כשהלחש מפסיק. אוקיי. זה למה על רגנר עדיין יש את האקזוסטשן. רייט. אז... אתה רואה את ערן, אני טוב, אני צריך עוד אלכוהול. זה היה יין נחמד. שמע, תמשיך לעשות את התור שלך, אבל בזמן הזה אני אסביר ש... אני הבנתי שזו טקטיקה יחסית מוכרת בקרב אנשים עם ADHD. לא הובחנתי, אבל הרבה מהדברים האלה make sense to me. אוקיי, יפה, זאת פגיעה. חוזר. רגע, do you want to resolve the rest of your Eldritch Blasts first? No, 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 let's do... תבטל אותה זה. לבטל את מה? את ה... את הזה שלו. איך קוראים לו של היתרון? let's assume the Eldritch Blast קודם. בסדר. איך קוראים לו של היתרון? זה מחתים. השלישי זורק? כן. אתה לא שם לב שאני פוגע אחד משלוש כל המשחק הזה, או לא בכלל? גו. אז כן, זה היה זה. פוטו נכנס. כן. ועכשיו, תבטל לו את היתרון כי היא גם תנסה לה... אמרתי. כי היא תנסה לעשות לו גם קוויק אנד מיינד וויפ ליתר ביטחון, למרות שאין סיכוי גבוה. אוקיי, דוט. פייל זה נדבנטג', לא ביטלת את היתרון אבל אני לוקח את הפייל. ביטלתי, אבל... זה היה באדוונטג', אז זה לא יכול לצאת נמוך, זאת אומרת, זה לא יכול לצאת יותר גבוה. לא, זה לא. נכון? אנחנו אומרים שיש לו גם רזיסטנס לפסייקיק. יש לו רזיסטנס לפסייקיק. אבל הוא הצליח בהצלה הזאתי. טוב, אבל עכשיו לפחות יש עליו מיינד וויפ. מיינד וויפ, תזכיר לי, עושה... אתה בוחר, אין ריאקשן, אתה בוחר אקשן, בונוס אקשן או מובמנט. אוקיי, הוא דאזל. ולא או של לוגי. יש לנו אפקט של דאזל? לא, אין לנו אפקט של דאזל. יש אפקט שקוראים לו מיינד וויפ על שיר. אתה מוזמן להעתיק ולשים עליו. אם זה רק היה פשוט יותר. למה להפשיט דברים? אני שמתי אפקט של מיינד וויפ על שיר כדי שיהיה לך נוח.
ובכן, it's the least we can do, I guess. כן, enter. רגע, הכנסתי אותו גם לאזור של רגנר, לא? אה, כן, והמיינדיט מביא לו חיסרון לוויזדם, כמובן. אמרנו עם שלך שזה לא ברגע שמטילים, אלא בתחילת תור או כשנכנסים. אבל לא ברגע שמטילים. כי זה מה ש... אז שחר, לפי הטמפלייט שאני רואה פה, שניים מארבע הריבועים של המחוסים, אתה יודע מה זה אומר? הוא בספירט גרדיאנס. ועכשיו אין לו יתרון. השאלה אם אתה רוצה שאני אזרוק, כי אם מה שאלם אומר נכון שברגע הטלה הוא לא אמור לחטוף נזק, אז כן חטף. אני לא יודע בנוגע לזה, כי זה כל פעם משתנה. אני זורם איתכם, אנחנו we'll fix it in post. יאללה. אוקיי, אנחנו נחשוב על זה מתישהו פעם אחת ונקבע משהו קבוע. אז, anyway, אוקיי, הוא הצליח. זה לא אמור להיות יתרון. אבל אני ביקרתי לו את זה. I cursed his wisdom. אני עדיין מופתע. Did curse his wisdom. אני עדיין מופתע שנכשל באינטליג'נס. עם 14 הוא הצליח. אז אותו אפקט. אוקיי. עדיין חוטף חצי מזה, 12. אז, למישהו שאני עבדתי איתו פעם, לא נמשיך לשחק. למישהו שאני עבדתי איתו פעם היה משהו אובחן עם ADHD, ואחד הדברים שהוא היה עושה כשאתה לא משימה ממש קשה, זה מתחיל לשתות בירה. כי כל כך הרבה דברים, בדרך כלל כל כך הרבה דברים תוצאים לו בראש, גם לי, שקצת אלכוהול, בדרך כלל, הוא למעלה מת, יש לו קיבה רצינית, אז 2-3 בירות, זה מה שצריך. מה זה היה? סלו. למה יש לו אדוונטג'? אני לא יודע, ביטלתי לו. אתה בבירור לא ביטלת לו, ערן. זה יותר טוב. זה לא יפה. זה לא יפה. בסדר, בסדר. לא טוב. אוקיי. אנחנו ננסה עד שנצליח, לפחות תור הבא שלו הוא צריך לבחור בין לעשות. זה כן גורם לחשוב שבשיטה שלי לחשים, גם אם נכשלים לחלוטין, אלא אם קריטים נכשלים, עדיין צריכים להיות איזשהו אפקט מסוים, אחרת זה מעבר. טוב, זה יש פה הימורים שאני עושה, אני מודע לזה. מקווה שאנחנו נסתדר. תזכה ישאל בקשר המנטלי, אתם צריכים עזרה שם? לא, לא. אנחנו צריכים שתשאיר את זה סגור. אם הוא מגיע אליך, הלכת עלינו. אוקיי, אז בכל מקרה הוא ינסה לתקוע את הדלת עם החרב. לא אותו רצון המוצלח, אבל אתם שומעים כזה... שינג! רגע, כמה מובמנט יש לו? כמה מובמנט יש לו? לתזכה? הרבה. הוא יכול לבוא לקחת את ה-immovable rod ולהישאר מול הדלת? לקחת את ה-immovable rod ואז לחזור. כן, הכוונה אם הוא יכול לעשות את זה. איפה ה-immovable rod? עליי, חזק עליי. איפה עליך? אני אניח שבחגורה. הוא שואל אם זה בבור או לא בבור. לא, זה לא בבור, זה על אברוס, כאילו אברוס אישית מחזיק את זה. זה למקרה ואברוס נופל דרך בור, הוא מחזיק את המוט ולוחץ על כפתור. כן, אברוס מחזיק את זה כרגע. זה סוג של גרסה מוזרה של הפדרטו, כן, אבל בסדר. אתה מבין, אני השקעתי גם שזה יהיה בחרוזים, שים לב. כן, אז רק אומר שאם הוא עושה עזרה בנושא הזה, יש לי immovable rod. הוא יכול לבוא ולתקוע את זה, לעזור, זה יעזור לו, זה יתקע את זה מול הדלת. זה אמור לו, את לא יודע מה זה ייתן לו, אבל אולי זה ייתן משהו. אז אתה אומר ש... אתה אומר לו, בוא קח את ה-immovable rod שלי ומשדר לו תמונה של איפה זה נמצא. כן. אז בוא נראה לך, בחוץ שכזה יש ככה flying speed, אז הוא מגיח מעבר לפינה, פחות או יותר בזווית מאחורי שיר, תופס את ה-immovable rod, שולף אותו מהחגורה של אפרוס, וכנראה תוך שנייה וחצי חוזר חזרה ואתם שומעים, טוב, אני לא בטוח כמה אתם שומעים, קליק קליק. יפי, עכשיו אתה יכול לבוא. כן, מה? יש לו immovable rod. טוב, זה המקסימום שיוכל לזוז, בלי להיכנס בכם. תודה רבה. האם אתה רוצה לצאת משם? אז... הבן אדם הזה פשוט שתה בירה, כי מה שזה עושה זה משתיק את המולטיטאסקינג בראש שלו
ועוזר לו להתמקד ולהיות יותר grounded, ופחות, וכמובן מוריד חרדה. אז זה הגיע למצב שבו הוא אמר לי שבעבודה הקודמת, לפני שאני עבדתי איתו, שהיה אפשר לדעת כמה חמורה הבעיה איתה הם מתמודדים, לפי כמויות הבקבוקים הריקים של בירה על השולחן. ופעם אחת הבוס שלו כזה נכנס, רואה איזה 6 בקבוקים ריקים, הוא ושלושת המתכנתים אחרים עומדים במחשב אחד, והוא מסתכל על זה, that bad. אוקיי, ואיך סוגר את הדלת. סקלת הבירה זה סקלה מאוד מעניינת ומאוד ספציפית. לגמרי, גם אני כשהייתי במרתונים ארוכים, כשהייתי צריך רגע להשתיק את הכל, הייתי לוקח איזה סיידר או משהו וזה היה עוזר. וזה גם מצחיק. חיסרון לווילסדם. אם תרצו להזמין אותי מתישהו לחתונה, אז כשהאלכוהול לא מוגבל, אני משתכר, ומה שקורה אז, זה שאני נהיה הרבה הרבה יותר מדויק. זה היה קריטיקל היט. למה מעניין? נייס. כן, קודם כל תן לי למצוא חברה, ואז יהיה אפשר להזמין אותך לחתונה אחרי כמה שנים. קודם תן לי להציע לחברה שלי, ואז אנחנו נדבר. כן, כן, you do that. רגע, רגע אחד. אמרנו לך שיש לו רזיסטנס לפורס. מצאנו את זה. רגע. יש לו, אין לו רזיסטנס לפורס, מה? יש, גילינו שיש לו רזיסטנס לפורס ואין סייקי. אה, פאק, נכון. היה ספירטל וויפן רמה 5. זה היה המון פורס נאבד. רגע, כמה... זה אמור להיות... רגע, הספירטל וויפן דרגה 5? כן. כתוב לי פה דרגה 4. לא, הספירט גארדיאן. הספירט גארדיאן רמה 5. גארדיאן זה רמה 5, וויפן דרגה 4. סליחה, סליחה, זה רמה 4, התכוונתי. אז כן, זה היה 3D8. אוקיי. אז היה אמור להיות... 4D8. לא, זה לחש דרגה 2, הוא עושה 1D8 פלוס ספל קאסטינג, אתה נתת אותו 2 דרגות מעל, ולכן הוא עושה 3D8. לא, אוקיי, אבל... שנייה, הוא היה אמור לעשות 2D8 ברגיל, כי הטלתי אותו ברמה 4. לא, הוא עושה 3D8 ברגיל, כי אתה נתת אותו בדרגה 4, שזה 2 מעבר. כן, אבל הוא עולה כל פעם אחת. לא, סליחה, נכון, נכון, זה צריך להיות רק 2. אז שנייה, ואז, שניים זה הרגיל, ואם זה קריטיקל זה אמור להיות 4, ואני רואה כאן 3. אתה יכול להסביר את זה? רגע, למה קריטיקל זה 4? זה מכפיל את הקובייה. לא, לא, אמרנו לך שאתה עושה מקסימום ואז מגלגל. אתה מקבל עוד כאילו גלגלת מקסימלי, זה ככה אני רואה את זה. אז בגלל שזה לא אמור 3D8, אני אחזיר לו 8, ואתה תגלגל קוף 3 כדי להחליט איזה קובייה אנחנו מוותרים. אוקיי. עדי 3? אתה לא רוצה גלגל 1. אוקיי. 2. לא נורא. נוותר על ה-3, כן. אוקיי, מגניב. עדיין עשית. עדיין עשית נזק. זה נחמד מאוד, וזה עוד היה בבונוס אקשן. אקשן, האמת שאקשן חשוב לרפא את עצמי. עכשיו אני אעשה דודג' אקשן כדי שהוא לא יתקוף אותי. נראה לי שאקשן אני אעשה דודג' אקשן. כי זה חשוב שאני אשמור את הספירט גארדיאנס. כן, אני שלחתי את הגרסה המעודכנת של מה שאנחנו יודעים. דודג'. נימו יפתיע את כולם. וינשוך. זה לא נורא משנה, גם אם הוא פוגע הוא לא עושה משהו והסייב לא מספיק... אפשר לוותר על התור שלו. כן, אבל זה נחמד לראות אותו מנסה, רן. אוקיי. עכשיו, מה טרוברנד עושה? הוא בוחר לעשות אקשן בונוס אקשן ובוגר. רגע, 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 לפני שהוא יוצא, חביבי. אה, נכון, שנייה. בסדר, בסדר, תעשה את מה שאתה רוצה לעשות. אני אעשה... ואין לו יתרון כי לא הגיע סוף תורי, רן. אין לו יתרון, אוקיי. אחרי של מה הולכים כל המשאבים שלי בקרב הזה. רגע, אמרנו הוא יכול לעשות מוב אקשן או בונוס אקשן. כן, אחד מהם. רק אחד מהם. רק אחד מהם. זה לא מונע ממנו להטיל לחשים. אוקיי, אז אני צריך לבדוק... אני צריך לבדוק אם ככה יותר בדיוק מה הוא רואה. מה שאני בדרך כלל לא עושה. You didn't call for a save. Roll it again and target correctly. כן, כן, לא סימנתי אותו. אוקיי. למה אדוונטג'? אוקיי, קרבנתי גרוע, אבל מה נעשה? לא אמור להיות אדוונטג' אוקיי, ב-20 הוא הצליח בול, אז כל מה שצריך זה להוציא פחות מהקובייה שהוא גלגל וזה קרה! הוא
הוא חטף את ה-17. אתה בינתיים עשית לו 19 ו-17 נזק עם הלחש. הוא מתין לחש, מה שיר עושה? שיר שואל את אברוס קשר מחשבתי, הוא מזהה את הלחש. אברוס מוזמן לגלגל ארקנה, צ'ק. אבל אני אגיד בחיסרון בגלל הנסיבות, שזה הכל בשבריר שנייה של הוא מתחיל להטיל לחש, זה מיסטיסטם. רגע, זה הביתרון, לא חיסרון. הקובייה הנמוכה זה 3 מתחת, 23. זה מיסטיסטם. יופי, קאונטר. לא. אז אתה רואה אותו כזה מתרכז. אוקיי, אני אעשה. פוף, וזה נראה. עשיתי. אה, נהדר. כן, ששאל אותך בקשר, שתי, אתה אומר מיסטי. קאונטר. דרך אגב, do your radiant thing, גם. כן, אני... שכחתי מזה, תודה שהזכרת. אתה רואה שחר? אתה רואה שחר? אתה רואה? פיילס, אקזור של רמה 2! אוו! נייס! No more e-advantage on shit, bro. מה זה רמה 2 תזכירו לי? חיסרון להצלות, לא? לא, התקפות, חיסרון להתקפות. לא, זה speed half, 3 זה הצלות. אז עכשיו יש לו רבע מהירות בתוך האפקט של רגנר, אני מסכים לכם. נכון. תור שיר. כן, שיר תגיד לאברוס קשר מחשתי, מתחילים להיגמר לי הקאונטרים. יש לי עוד קאונטרים צריך, אני מוכן ואני מסתכל. כן, אז היא לא רוצה להזיז אותו, כי הוא במקום נפלא, אז אי אפשר לעשות אלדריץ' בלאסט. אין לך את הקסם האש שלך? האש שלך? אתם לא רוצים להזיז אותו יותר כדי שלרגנר יהיה דרך לצאת? לא, רגנר יצטרך לעבור דרך הלחש של שיר, ורגנר נמצא במקום מושלם עכשיו. הוא יכול לעבור דרך פה, ואז הוא לא בלחש של שיר. רגנר עדיין נמצא במקום מושלם עכשיו. לא, כי הוא תקוע בפנים. אתה חושב שזה... תקוע עושה מלא נזק, אני לא רואה את זה כתקוע. כן, אני רק וידאתי שסקורצ'ינג ריי מכוון, נכון? אז כן. סורי רגע, שיר... סקורצ'ינג ריי רגיל או מודפייד? שים תשתמש בפיצ'ר... הזה, הבא, ש... סורי, זה נתקע לי. ערן, אני לא תקוע כאן איתו. לא תקוע כאן איתי. אתה מוזמן לשים עליו את האייקון של הקס שיש על שיר, ואני אעשה אדיט ללחש שלי ולנזק שלו. אני רק אבדה. לגן את בונוס דמג' דמג' רולס, כן, אז זה אמור להיות לכל הלחשים שלי נגדו. אז זה אמור להיות, הפרופישנסי שלנו הוא פלוס 5, תודה. וכן, ושיר תשלח עליו לבל 5, אסיד רייז. אסיד רייז, אוקיי. כן, סורי, זה היה צריך לשנות, וזה, היא משתמש בטרנסיות ספל, אז שוב היא מקראת לו את הוויזדם כמובן. רגע, לא סימנתי רמה 5, אבל אמרתי בקול, אז אתה תאמין לי. אני מאמין לך. תודה. זה היה חטיבי בכל מקרה. כן. בסדר, זה מספר מתקפות, זה לא זה. אז זה אחד, זה שתיים. זה שלוש. זה פוגע. זה ארבע. זה חמש. אני לא רואה את חמש. חמש. זה שש. יש! שש פגע. קורן שיר! וכן, היא עשתה אקשן, בונוס אקשן, אז תגיד יאללה נימו ורגנר, אוהב ארוס אם אתה מצליח. אין עליו כבר את המיינד ביפ, אתה מוזמן להוריד ממנו. היי. אני מתלבט. כל כך פגיעים לאסיד. אני צריך לרשום לעצמי, לעבור על הלחשים ולוודא שיש לכולם איזשהו אפקט. תמשיך. יאללה. טוב, אז בוא... אני אזרום. How bad could it really be? I don't know.
really bad? Nope, he succeeded. טוב, ניסיתי לחסוך, אז זה לא עבד לי. תצקה! רגע. אם הוא רוצה לבוא להכניס, הוא יכול להכניס לו מכה? אם הוא רוצה לבוא. אם תצקה מסיים את הקרב הזה. אני אשאל אתכם, מה אתם רוצים שהוא יעשה? יאללה, שיתקוף, אין לו. נראה. אז הוא כזה מזנק בין שיר לאברוס כזה עם זה. אירן, למה יש לו אדוונטג'? סליחה, יש לו, פתאום שמתי לב, היה לו אדוונטג' מההטלה שלי. היה לו אדוונטג' מההטלה שלך, אתה עשית טולד דד. אם אני אגלגל קוף 20 שוב, התוצאה שלו תהיה... מתחת. אז זה לא טצקה, זה אברוס מחסל אותו. סליחה, אני פשוט לא שמתי לב לאדוונטג'. אנחנו בדקנו. וואו, זה המון נקרוטיק. יצא לי טוב. השאלה אם הוא חסין לנקרוטיק. יצא לי 10-9-10, יצא לי כמעט מקסימלי. אברוס, איך נקרוטיק דמג' מוריד רובוט ענק? זה שאלה טובה. אוקיי, אני רוצה להגיד ככה, יש האסיד חדר דרך השריון שלו, רואים משהו דרך השריון, כאילו אחרי כל המכות אסיד ששיר הכניסה? רואים בעיקר כזה, שוב, כיוון שזה השילוב של תמטיקה ומכניקה, רואים כזה את הפגיעות בשריון שלו רואים על ידי חדירות של אסיד, ומתחת לזה קשה לראות, כי זה באור, בתאורה הזאת, גם אם הוא זוהר, לא יותר מדי רואים בפנים. אוקיי. כי אני כאילו רציתי לדמיין שכאילו פשוט הקסם, כאילו הוא בא, נכנס, וכאילו דפק איזשהו מנגנון אחד שנשבר, ואז עוד משהו התחיל להישבר, ועוד ועוד ועוד, ופשוט כזה קורס עד שהוא פשוט... אז איך שאני חושב על זה... זה במחשבה ראשונה. איך שאני חושב על זה, אתם רואים את הבחורצ'יק הזה, אז אברוס מטיל עליו את ה-Toll the Dead, ואז את כזה, העיניים הזוהרות שלו כזה, לשנייה מתחילות להשחיר מבחוץ, ואז אתם רואים איקור שחור מתחיל לנזול מתחת לקסדה, והוא כזה מסתכל על זה, זה לא היה אמור לקרות, ופשוט כזה קורס בערימת חלקים. אבל בגלל שמה שאמרתם לטסקה, הוא עדיין מגיע וכזה צ'ינג צ'ינג עם הפטיש שלו ליתר ביטחון. עכשיו אני שואל אתכם, מה רגנר עושה? רגנר, אתה בסדר עם לחכות קצת ליתר ביטחון? כן, רגנר יחכה ליתר ביטחון, הוא גם ישאיר אותו בכוונה ברדיאנט, באזור של הרדיאנט. הוא יעשה בינתיים קיור וונדס, אני מניח, כי למה לא? נטיל קיור וונדס ברמה... רגע, הוא ירד לאפס, נכון? כן, אתם ראיתם אותו, קרס. תמחק את... אם הוא ירד לאפס, נימו אמור להיעלם. הוא ירד לאפס. לא עשיתי טרגטינג, אני פשוט ארפא את עצמי ב-17. אוקיי. פלוס 17. זהו, ובונוס אקשן, בוא ניתן לו עוד מכה עם הפטיש, כי הפטיש שלי גם ככה כבר שם, אז... אוקיי. בוא נשתם... let's use it. ביתרון. או, נייס. כאילו, על הרצפה. הוא על הרצפה. נכון, שיר מתרפא, שכחתי. כן, סוף התור, בעקרון אחרי התור של טרובריאנד, רגנר יכול לראות את העמוד שלפניו, סוג של מערבולת של חשמל עוברת סביבו כזה, הוא כולו מתחשמל מכף רגל ועד ראש, ואז הכל כזה מגיע, מתכווץ למרכז, וקרן אחת לכיוון טרובריאנד. ואתם רואים שהוא כזה מתחיל כזה, וואלה, אתה ביטלת לי עכשיו את ההקס ואת נימו, כי הוא ירד לאפס. יפ.
הוא עדיין באקזושן, אני לא טועה. כן, הוא עדיין באקזושן. But definitely not dead. רן? כן. אנחנו רואים שהעמוד השתנה, כאילו הוא פתאום השחיר או משהו כזה. השאלה היא האם אנחנו רואים שהעמוד עכשיו כאילו נעשה בו שימוש ולא יכול לעשות בו עוד פעם שימוש. או שהוא נראה אותו דבר. הוא נראה אותו דבר. רגע, ערן, האם הוא מת? מה זאת אומרת? לפני. אקס נגמר רק אם הוא מת. כלומר, אם הוא לא מת, עדיין יש את האקס עליו. אקס כאילו. אני אשאיר את זה. אז נשאר, סבבה. אז לא... לא עשית לי okay. כדאי. אז שיר אומרת, בוא נביא אותו לאקזושן מלא. אני שוקל אם לנסות להפוך אותו לאפר. אם אתה אומר את זה, אז שיר אומרת, אוקיי. אני אגיד את זה מחשבתית. כן, אז שיר תגיד לך, אוקיי. שיר תעשה רמה 2 אסיד ריי הפעם, כדי לחסוך במשאבים. רמה 2 עולה 3, כן. אז נוריד לי את המשאבים. 0 מינוס 3. היא יכולה לעשות לו דיסאדוונטג' בהצלה? כן, זה מה שהיא עושה, דיסאדוונטג' לדקסטריטי, זה למה. הבנתי. אז רמה 2 אמרנו. אברוס. אברוס. כן. קאונטר דה קאונטר. לא ראיתי. סורי, קאונטר, קאונטר. אוקיי, אוקיי. I missed the counter, סורי. כן, אז שכחתי לכוון מטרה. תודו את הגן. רגע, כן, זה נחשב, רגע, שיר תשאל מצקה לעלות לשוב על הכתפיים. כי אחרת היא מגלגלת ביתרון במקום בחיסרון, כי היא 5 פיט מהבחור, יש לה... זה עדיין ריינג' דאק. כן, אבל ההגדרה היא לפי טווח, אתה רוצה שאני שוב אשלוף לך את זה מה-PhD? לא, יש לי את הפרון פה, כתוב. פרון זה מ-5 פיט. The prone creature has an movement, blah blah blah, disadvantage on attack roll, attack rolls against creature has advantage if the attack is within 5 feet of the creature, אבל בגלל ש... Oh right, you're dumb. אוקיי, אז כן, זה ביתרון. טזקה לא התנגד, הוא חושב שהוא כבר התנגד לזה. אז היא עולה ונגלגל את זה. אני פשוט אגלגל עוד פעם כדי לראות אם זה יצא, כי כבר גלגלתי קוגיה אחת. אוקיי, אז... כן, אז זה בכל מקרה זה יצא 20 סופי. 20 סופי פוגע. כן, אני אזיז את עצמי פשוט לאחור, כדי שזה לא יעשה, כדי שזה לא יגיד שאני בחיסרון, אבל אנחנו נגיד שאני שם. אוקיי. אוקיי, ושתיים. אוקיי. שלוש. וכן, היא מביאה לו חיסרון לדקסטריטי סייב, במידה וזה... יהיה לרלוונטי כשהוא במצב הזה. כן, אז כזה, הוא התחיל לקום ככה ככה, ואז שיר כזה, אני מדמיין לעצמי כמו בג'וקר הישר כזה, רק של חמוצה ממנה, והוא נופל שוב. זה כבר מסטורצ'ן גריי שהפך לאסיד, זה קרן אש שפשוט משתנה באמצע הדרך. כן. מה עבור את זה? אני אסתכל עליו. אבק או לא אבק? פיו פיו! פיו פיו! רגע, רגע, פיו, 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 פיו. זה אמור להיות חיסרון, אבל אנחנו ניקח את הכישלון, זה אמור להיות כאילו לא יתרון, אבל אנחנו ניקח את הכישלון, ערן. אוקיי, זה לא בדיוק פיו, פיו, זה יותר כזה, כזה, רואים את האברוס כזה שוי. משהו כמו בסדר של look at my secret weapon, כזה שלף אצבע, וכזה אצבע שמתחילה להיות ירוקה, וכזה you might want to get out of the way, וכזה דסרה ירוקה, פשוט כזה על טרובריאן, פשוט מאפרת את השריון הגדול, ואז אתם רואים משהו באמת נראה כמו אקטופלזמה, כחול לבן כזה יוצא ממנו כזה וזה מרחף לשנייה באוויר, ואז פשוט פס מעבר לכתף של טזקה, שמאלה לפני אברוס וצפונה בכיוון המסדרון. ואני רוצה רגע לקחת הפסקה לשירותים, אבל הקרב הזה נגמר. נראה לי שהוא עף לכיוון הקרב שלו. טוב,
חושב שהקרב הוא הפלקטורי? אני חושב שהוא... לא, אני חושב שהוא יצור אחר לגמרי. אבל שיר כן תבטל, אני אגיד כבר מעכשיו... אני לא חושב שאתה יכול להחליף פלקטורי באמצע, אני חושב שאתה פשוט... אני חושב שהוא יצור אחר, לא ליץ'. וכן, שחר, תוריד מעצמך את האקזוסטשן. כי אם... אני אמרתי הוא ליץ'. כי שיר מבטל את הלחש בשלב הזה. מה שאנחנו לא יודעים הוא ליץ'. שחר. או משהו אחר. תוריד את האקזוסטשן שלך, שיר מבטל את הלחש, אז האקזוסטשן נגמר. אבל הדלת שם נעולה. רגע, יכול להיות שהוא עדיין עם... רגע, חכה, שחר, חכה, אל תבטל את זה. תחזיר. מה? כי יכול להיות... יכול להיות שהאקזוסטשן עדיין חל עליו, למרות שזה לא הגוף הזה. רגע, נעלת את הדלת החיצונית או את הפנימית? חיצונית. חיצונית. אנחנו נצטרך להתקרב ולראות. דבר ראשון. טוב, הגוף הזה לפחות לא יפריע לנו יותר. וגם אני אלך לשירותים. אני גם. אוקיי. אוקיי, אני אגיד לך למה אני לא מבטל את הלחץ בסוף. אז מה שאני אומר, מה שאני רוצה להוסיף הוא, זה שאיך שאני רואה את זה קורה, זה שהוא כזה, הרוח ועוברת לפניכם, אברוס רץ לפינה, רואה את הרוח מנסה להיכנס בדלת הצפונית, בדלת החיצונית, וזה כזה פומץ, ונתקעת בזה, ואז היא עוצרת לשנייה, פשוט סוג של טסה באלכסון מימין לדלת, דרך הקיר. טסה באלכסון מימין? כזה, אתה עומד מול הדלת, אז היא טסה כזה באלכסון לימינה, דרך הקיר. כאילו היא נכנסת לאיפה שהיינו. לחדר עם, okay. עם הקרב שהיה לו פעיל. אז בואו רגע, אז באו אנשים. טוב שאני חושב על זה. אני לא אעשה את זה אשכרה ביוזמה, אבל בואו נעשה את זה ככה. אברוס זז קודם, 1, 2, 3, 4, זה ה... כל הדודאי נשאר. What the hell was that, רן? אני לא עשיתי כלום. לא, זה הייתי אני בטעות. ראיתי עיגול ענקי. לא, זה הייתי אני בטעות, כן. השאלה אם אברוס ראה אותו יותר אף במהירות שאמורה להיות איטית מהרגיל בעקבות אקזושן או לא. האם הוא ראה אותו זוהר בירוק? כדי שנדע אם אני רוצה לבטל את הלחש או לא. ועוד שאלה, game paused, אבל אנחנו לא ביוזמה. כן, כן, כי זה קורה כזה סטנה. כי הרד עכשיו בודק דברים. כי אני לא רוצה שתגידו לי, הלחשים שלנו מבזבזו שוב, כי אמרתי... זה למה עצר את עצמי מזה שאמרתי אני אבטל את הלחש, ואז אמרתי בסוף לא. אתה מבין, שחר? כי אמרתי, יש סיכוי שהרן עושה פה משהו. הרן עושה פה משהו, אני לא, זה לא יש סיכוי, יש פה הרן, יש פה תרגיל שנעשה. יש כאן קונץ. יש כאן מז'ימה. יש פה... אלון, הסינגרט שלך היה 3 מתחת לממוצע בגלגול. נכון. אבל היי, גלגלתי 3 מעל בהילינג. זה גם לא משנה. יש איזון. הנזק כאן גם לא באמת היום משנה שום דבר. כן, לא כיוונתי על נזק, כיוונתי על השמדת גוף. כן, האפקט של הנזק. אז הוא זורח בירוק. לפי איך שסיקנינג רדיוס מוגדר, הוא מוגדר על the creature and it is mechanically not the same creature. אז לא. Not the same creature. אז שיר תפסיק את הריכוז אם הוא אומר שלא. וואי, אם אברוס היה נקרומנסר, החיים שלי היו הרבה יותר קלים. רגע, אני שומע, אבל הוא לא נחשב אותו creature? למרות שזה אותו יצור? Not the same creature. למרות שזה אותה נשמה? מה שזה לא יהיה? זה לא, זה לא אותו יצור, זה משהו. בואו נעשה את זה לכם, בלי זה... איזה פסטה? רגע, איזה לחש? היי, זה מי טרן. אוקיי, ערן, לעמוד הזה יש HP?
זה לא משהו שאתה אמור לדעת, או רגנר יודע בכלל. לא, רגנר יכול לבחון אותו, הוא גמד. לא רק שאני רוצה לבחון, לא רק שאני אבחן אותו, אני שולח את הספיריטואל וופן שלי לנסות להשמיד את העמוד הזה. אוקיי, דבר שני, גלגל את הזמן שלך. אוקיי, מגלגלים יוזמות חדשות, הבנתי, אוקיי. כן, זה נראה לי פשוט יהיה יותר קל לכולנו. אוקיי. אבל עכשיו אני 8 ולא איזה 20. אז תזכה, אף אחריכם, אנחנו רודפים אחרי הדבר הזה. כן, זה רוח של קוסם שנלחם בנו. אחריו! אז הוא מגיע עד לכאן וכזה, בא לפתח הדלת וכזה... לא, יש לו הרשאה. הדלת תתן... נותנת לכולנו לעבור. זה הגדרה כשאתה מטיל את הלחש אם אתה רואה משהו, מישהו, לא? לא, לא, הוא הגדיר שזה חברי הקבוצה, כולל טסלה. כן, בדיוק. אז הוא ינוע עד לכאן. גם סוריאל, אם הוא יבוא יום אחד, לבוא ועם קבוצת הרפתקנים אחרת לפה, הוא יוכל לפתוח את הדלת. תגלגל לי התקפה של הספיריטואל וופן. אוקיי, let's do it. Spiritual weapon. רגע, דרך אגב, צצקה לא צריך לנסות להתרפות או זה? כן, הוא לא גלגל את הריפוי שלו התור הזה. למה? למה זה עשר רגע? עשר רגע זה 8-1 משום מה. אני אמליץ לו להתרפא. כן, הוא יעשה להתרפא. אוקיי, משהו כאן מוזר. זה מוזר שזה עשר חדי 8 רק. אני אתקן את זה, אני לא יודע למה זה השתנה, אבל אני אתקן את זה. אוקיי, מישהו מה, הוא עשה את זה פעמיים, ועשה את הלא נכון. אני מופתע שערן שלא הבאת לו לגלגל מייסון טולס, או סמית טולס. אני מגלגל עוד דשמון ערן, כי זה לא גלגל לי קודם. אוקיי. מה ערן, הוא לא מקבל איזה אינסייט מזה שהוא מייסון וסמית על העמוד? לא. זה שהוא מייסון סמית? מייסון גמד. הרי כל התפקיד של רגנר זה הבחור שמבין באבנים. נכון, בשביל זה בחור, ערן, בשביל זה החלק שלי בקבוצה, להבין באבנים. תבין, ברגע שאתה מביא לו משהו, מכשיר כלשהו, הוא זה שאמור להבין אותו. הפטיש הגדול בא כזה, רגנר כזה, הפטיש בא לעמוד כזה, טינג, ואז כזה, ואתם רואים כזה, אתה רואה כזה חשמל עובר בחריץ. אוקיי, אז אני רואה אבל שזה מתחיל לפגוע בעמוד? כן, עושה נזק. או, נייס. טוב, אני כבר מגיע, אני רוצה אבל להשמיד את העמוד הזה, את העמודים האלה, גם את העמוד השני. אוקיי. אוקיי, אני רואה שזה עושה נזק, אז אני רוצה גם לתקוף את העמוד. דרך אגב, עדיין יש Globe of Invulnerability. מעניין. כן, הבנו שהוא כנראה ישתמש בחפץ. אני לא נותן לו לדבר על השטק. רגנר עושה עוד משהו? הוא זה שלא, הוא לא הטיל את הלחץ, זה חפץ, לכן רגני. וואו, what the fuck? איך 5 לעתק? אני חייב להבין את זה. 5 לי פלוס 2 רק, למור. רגע, זה לא... איך 5 להתקפה, הוא לא תחב. למור אדמנטייט וורפיק. כן, דבר שזה אמור להיות אדמנטיים. קודם כל, אמור להיות גבוה יותר. אוקיי, הוא מוגדר אדמנטיים, פשוט לא כתוב אדמנטיים. יש סיבה שהוא לא פרופישנט? לא, הוא אמור להיות פרופישנט, לא? אתה אמור להיות פרופישנט. משהו מוזר כנראה. זה אמור היה להיות 10 במתחתה. רגע. Your weapon proficiency... ואני הייתי אומר שהוא מקבל גם יתרון, כי העמוד פרלייזד. העמוד אינו פרלייזד? לפחות ריסטריינד, הוא לא מסוגל לזוז. פיק נחשב מרשל וופן, ולא אין עניינות במרשל וופן, זה או בפיק. מעניין. אתה... אוקיי. אז אני נחתתי עמוד. אני אסביר לך, זה לא שהחתת עמוד, זה לא פגעת מספיק טוב כדי לעשות נזק. פעם הבאה, תגלגל מייסון טולס בשביל זה. אין בעיה. אגב, הייתי זז לצד של העמוד, אבל אני לא יכול כי הגיים פוז. אז אני כן נזוז לצד הזה, שאני לא יכול לתקוף את העמוד, אבל להיות יותר קרוב אליהם. ערן, אני טוען שבתור יצור שבא על ידה באבן וחפירה וכל זה, הוא צריך לגלגל מייסון טולס? אני
עם כלי עבודה. זה מאוד תלוי איך הוא מנסח דברים. אמרתי זה כבר עשרות פעמים. הכל טוב, אלם. עזוב. טוב, אני אגיע לפה, אני לא רוצה שאני רוצה לרוץ לתוך חדר אחר. בטח לא זה, אז אני אשאר פה בינתיים. מה אתם אומרים? שווה לבזבז את הזמן על העמודים האלה? תשבור, תשבור, אני בעד. אני בעד שתשבור, אני בעד שתשבור, אבל החלטה שלך אם אתה רוצה זה, אבל... בסדר. טוב, אז... רגע, עכשיו הוא נחשב מטרן? עכשיו קיבלת את הריפוי מ-X Blade Curse? כן. אוקיי, תודה. אז ל-7 ונתי 30, כן? שיר לא סומכת על הקרב הזה. אז היא... הוא נראה באותו תנוחה שהשארתם אותו. כן, אבל שיר גם ממליץ על האנשים לדבר עם פסלים, אז היא שולחת על הוולדריץ' בסט. אתה יודע מה פשוט גלגל לי 3x20? 3x20. זה הסלש הלא נכון. שבע, שמונה, שתיים. הפלוס שלה זה 11, אם זה רלוונטי. זה רלוונטי? כן, אז אחד בכלל פוגע נמוך מדי, ושניים אחרים נתרזים לו מהשריון. הוא לא זז. כן. טוב, אני לא יודעת איפה הוא, באנטר. הוא אמרת שהוא זז שמאלה, כאילו אם הוא היה אמור להיכנס בדלת, הוא נכנס כאילו משמאלה לדלת. הוא פחות או יותר מכאן עשה ככה. ימינה. כן, אמרתי, ימינה. אז אני פספסתי, אוקיי, אז אני הבנתי לא נכון. שמענו שמאלה. אז טזקה כזה, רגע, להחליף לכלי הנכון, טזקה כזה בא קדימה, נוחת באמצע הזה, מסתכל מסביב, לא רואה תנועה, עושה כזה קורקסקרו סמרסולט מעל הקרב, ובא לפתוח את הדלת. אלא אם כן מישהו עושה משהו. שופר יקר אופן טוב. אני נמצא בצד השני. אז הוא פותח את הדלת ונוחת פה, וגם, אני חושב שאתם יכולים לראות שהכבישים האלו מפיקים אור, אבל זהו, אבל הם לא זזים, הוא פשוט עומד פה עם המייס שלו ביד, ואומר כזה, אני לא רואה שום דבר. אין יציאות מהחדר הזה. אתה רוצה לגלגל לו את ה... לראות אם הוא מחדש את האביליטי? אף כל כן. אני מאמין שהוא יגיע לאחד השמאליים. אם אתה יכול להתחיל להחריב את אחד הרובוטים השמאליים, מבחינתי מהדר. ימנים, סליחה, ימנים, הרובוטים הימנים. הוא יגיע לאחד, אולי יגיע לאחד הרובוטים הימנים. אם יש לך, אתה יכול להתחיל לפרק אחד מהם, אני בעד, לפני שהם מתחילים לזוז. אז אתה רואה אותו מרים את המייס שלו מעל הרובוט, הם לא עושים כלום. אני עדיין חושב שיכול להיות שהוא ינסה להיכנס לאחד מהם ועדיף להשמיע אותם. אוקיי, אז הוא ייתן 1 ו-2, נייס, ואז הוא עושה את זה מאוד מהר, אז כזה טינג טינג, ואז אתם מתחילים לשמוע את ה-צ'קו, צ'קו, צ'קו, שיש מתערבים. הבלאז'ינג שלו לא אמור להיות מוגדר כמג'יקל? כי זה נראה כאילו הם חוטפים נזק לא מלא. רגע. מוזר, זה אמור להיות מוגדר כמג'יקל. It's magic, you know. כן, יש לו חשוב מאוד, כתוב לו במיוחד. He makes magical attacks. כן, אז המתקפה הראשונה עשתה 5 נזק פחות, וגם השנייה 5 נזק. טוב, זה כנראה איזה אפקט שונה, שהם פשוט עושים 5 נזק פחות. לא, זה פשוט בשניהם... בשניהם הם התעלמו מהפיזיקל? כן, הם התעלמו מהפיזיקל. אוקיי, אז הוא עושה עוד 10 נזק. הוא עשה די הרבה בשתי מכות. זהו.
אוקיי, אני אמשיך לתקוף את העמוד. כמה איסי שמתי לו? לא הרבה. אז כן, גם זה טרח, ואתה רואה כבר חלקים נופלים ממנו, ואתה רואה... אתה לא מסוגל להבחין איפה בדיוק, ואתה רואה שפשוט ממש נראה כמו חשמל זורם בתוכם. אוקיי, ואני אתקוף עם ה... הפעם לא עם האדמנטייט פיק, כי זה מעצבן ואני לא טוב בזה. אבל אם אתה פוגע, אתה עושה כפול נזק. כן, לא שווה את זה. שחר, אתה מייסון, תשתמש לו בתור מאסטר וורק טול לעבודה פשוט. תגיד את זה, תסביר את זה ככה לאירן. הוא לא יבין, זה אירן. בטח שהוא יבין. זה הכלי, האמת, בתור כלי חפירה, זה לג'נדרי למייסונרי, אדמנטייט פיק. זה לג'נדרי. בינתיים אתה זה שחופר כאן, סתם לא, אני צוחק. אוקיי, אירן, אפשר לעשות את השטות שהוא עשה ואז תיתן לי את הפרופישנסי? מה אתה רוצה לעשות? להסתכל על המבנה, על העמוד הזה, לנסות להבין איפה ה-weak point ולנסות לפגוע ב-weak point. גלגל את המייסון טולס שלך. לא. לא מייסון טולס. זה לא ספציפית מייסון טולס. זה מבנה מורכב בטח, לא? זה מבנה מורכב יותר. ממה העמוד עשוי? מה זה נראה? אמרנו, יש לך טינקר טולס, אבל אתה לא מומחה בהם. גלגל אינטליג'נס. השאלה היא מה הוא מנסה להרוס, את המנגנון הפנימי או את התומכות של זה? כי התומכות זה כנראה סמיטינג או מייסונרי, והמנגנון הפנימי טינקרינג. זה איפשהו בפנים, אתה לא יודע בדיוק מה ספציפית, ונראה שהתנתקנו. מהסתכלות מהירה כזאת, רק יכול לראות שיש איזה שהם כמו ענפים מטפסים בתוך העמוד הזה, שעוטפים איזשהו ליבה מרכזית. לפני זה, קודם כל הייתי צריך להוריד את ה-disadvantage שיש לי. כן, הסתכלתי על הקובייה השנייה היא גם לא כזה מדהים. הבנתי, ודבר שני, מה שאני מנסה לעשות, שאולי אני לא יודע אם הבנת את זה או לא, זה לראות איפה הנקודה החלשה במבנה, כדי להרוס את העמוד, לא את המנגנון. כן, אתה לא מבין, מבחינתך זה עמוד, זה עמוד מוזר, אבל זה עמוד. טוב, אז אני פשוט אקיים בזה עם הוורהמר שלי. רגע, אתה מעביר עליו את הסמן, אתה יכול לראות שלא HP, נכון? לא. לא, כי הקיר חוסם כנראה. כן, הוא לא מסומן בתור יצור. אם אני מסיר את הקיר... זה אמור לפעול. או שתזיז את הבר HP הצידה. אני לא יודע אם אני יכול לעשות את זה. ברור שאתה יכול לעשות את הטיירן. אתה יכול לעשות טוקן בלתי נראה עם בר HP כדי לייצג את זה פשוט. אתה יכול לעשות טוקן בלתי נראה ולראות אותו. מחשיב מספיק בשבילנו. טוב. כאילו, הוא לא נראה כאילו מי שיכול לגרום לו לקום וללכת. לא, לא. כאילו מי שיש בפאבריקייט כדי לעשות את זה מחדש. זה כנראה ידרוש איזשהו פאבריקייט. כנראה זה ידרוש הרבה. אז אתה עושה עוד משהו? יש לך, אני חושב, עוד איזה אקשן. כן, כן, כן. יש לי אקשן. טוב. אז אני פשוט אקה בו עם הוורהמר פלוס אחד שלי. אוקיי. Another 10 points of damage. 10 points of damage. האם הוא כבר מת? לא, הוא bloodied, כמו שעמוד יכול להיות. קאמן, מה זה העמוד הזה? הם לא בונים עמודים כאלה בימינו, מה זה הדבר הזה? עשית לסנדק, למה עשית? הוא דסטיד אם אתה רוצה, כמו שקוראים לזה. אני לא מקבל את זה, רן. העמודים כאן, מה זה? הם חסונים וחושר עמודים. רייט, אמרתי שברגע ש... זה עמודים שבנה הקוסם הגאון שרגנר למד מהיצירות שלו.
אם זה לא היה... זה היה אלבון לרגנר אם הם לא היו עמדים. למה זה חזר להיות אורי? עברתי את זה. לא תורך, אבל הכבישים התעוררו. ולמה לכולם יש ויז'ן קקה? לא אמור להיות לכם ויז'ן בכלל. קרב, פיפל, קרב, פיפל. אז אתם רואים את אחד מהם כבר מתקרב לכיוון טזקה ועושה לו... יש לכם מולטי אטאק? יש לכם מולטי אטאק. עושה לו קלו, ותעיף מפה, תעיף מפה, וסטינג. No, don't sting him. עכשיו תורה רוס. אוקיי. זה תקוע. כאילו הרגע עם פאוז. אוקיי. זה צקה, למה אתה חייב לעמוד בדיוק באמצע? פה אמרתם לא לעמוד כשאמרתם על... האמת אתה יכול לפגוע בשלושה... אם אתה רוצה פיירבול אתה יכול לפגוע בשלושה האחורים כנראה בלי לפגוע בטזקה. זה יפגע בטזקה אבל אני חושב שנתמודד עם זה. הם לא חסינים לאש, אם אני זוכר נכון. גלגל אינטליג'נט... ארקנה. ואני לא טועה עם פלוס 2, אז... לא, פלוס 2 היה פעם קודמת. אז פלוס 3 שם אותך ב... 22. 24. 24, מדהים. CR8. CR8, אחלה. כל הרזיסטנסס וכל האמיוניטיז. רגע. בראשון, נשלוף את זה. כל הרזיסטנסז? כל האמיוניטיז. אוקיי, אז resistances עולה לך 6, מה ששם אותך ב-18. resistance to fire and non-magical physical damage. כן, אני די בטוח שיש לנו כבר את זה. וה-immunities ישים אותך, יוריד אותך ל-6, כי יש לה immunity ל-lightning, poison ו-force. כן, אמר לך, עשינו את זה כבר. סבבה, אוקיי. זה כתוב לי, שני אלה. סבבה, אז מה הדאמפ סטאט? דאמפ סטאט. גלגל קוף-זוגי. מי ידע שצריך גלגל קוף-זוגי על דאמפסטאט? מי יודע? יש להם שניים. הנה, יש להם שניים שהם שווים. אינטליג'נס. מייק סנס. אלון, חכה פעם הבאה שאני אסיים לפתוח את הרשימות. סגור, סורי. סבבה. טוב. יש להם resistance לפייר ו... immunity ללייטנינג. ורגע, מה עוד יש להם immunity? אני שולח. Thank you. Lightning, poison וforce. למה זה לא נשלח? וה-resistance הוא ל-physical damage? Non-magical physical damage. Non-magical physical. זה לא שולח לי את התמונה. אני מתלבט. כן, אוקיי, סבבה. אוקיי. שאלה, מה אתם חושבים? שווה לי לנסות לבזבז... animate object? אין לי כלום חוץ מטול דדד. בחירה שלך, הם יצורים אחרים, אבל יכול להיות שהם לא חפנים לנאן-מג'יקל, הם לא הוא. הם רזיסטן לנאן-מג'יקל. נראה לי ש... זה עשה חצי נזק, זה לא הרבה, אבל לפחות, אבל זה יסיח אותם וזה יעשה נזק. אני בעד, זה נראה לי יצטבר. למרות שהבעיה היחידה היא רק אם אני אתקרב לאזור, אבל כרגע אני עם העמודים. כן, בסדר, אם שתתקרב לאזור אז יהיה שיחה אחרת.
אוקיי. טוב, אז אני אזרוק את המטבעות כסף שלי ואטיל אנימייט אובג'קט. לפני שאתה ממשיך עם זה, אני מזכיר לך שחר, שאתה לא זכרת בעצמך, שהמגנים שלך עולים באש, וברגע שאתה מזיז מפיל אחד ושולף את המול, גם הוא כזה. האם תרצה להשתמש באי אלו מהקוף ששים שלך? יש לך 10. נכון, יש לי מלא קופששים ולא השתמשתי בהם בכלל. הם יכולים לעזור לנו מאוד בקרב ההוא. ידענו שיש לו רזיסטנס לפייר. נכון, אבל 10 קופששים עדיין עושה 5 קופששים דמג'. אז האם תרצה להשתמש בחלק מהם על ההתקפה האחרונה? בממוצע הוא עושה את כמות הנזק שהספיריט גארדיאן עשה במקרה. או שאתה רוצה לשמור את זה לתקלות ומסכן מוכר יותר. אני אתן לך את השורת, מזכיר לך. תכלס, אני יכול לשמור את זה עד לבוס האחרון. תלוי כמה זמן ייקח לכם. כן, אני אגיד לך את זה ככה. שיר בזבזה כמעט את כל הדברים שלה נגדו כדי שאנחנו ניפגע פחות. הבנתי. אני בזבז D6 אחד מה-10 D6. אוקיי, תגיע אותו. וויל. בוא נעשה D6. 3. אז עשית עוד 3 fire damage. נייס. כן, מה עושים animated objects? לא, אתה יודע מה? מה לא עושים animated objects? שנייה רגע, לא, לפני animated object. הדברים האלה הם פשוט suck point, suck של hit point שאנחנו פשוט צריכים להשמיד. הם לא מעניינים, ולכן עדיף לי להחזיק אותם, פשוט. אז מה שכן יעבוד לי... סלו! אני טוב בזה. בסדר, נסה לכוון שזה יהיה יותר על ה... בכל מקרה הם כולם היו נפגעים. לא, זה כן על הריבוע. אינקריסינג הצליח. אינקריסינג הצליח, אבל... שנייה, תסלק רגע את זה מפה. אז זה, וזה, וזה, אתם חבר'ה, אתם חבר'ה, סלו. אחלה. באמת צריך לומר את, וכנראה צריך לומר את עצקה שצריך לחסל את הזה שהוא לא מוחלש. כן. זהו. אבל כאילו, נראה לי שזה יעבוד לא רע על פוצים שלו או זה. זה כן, שיר, אני אשמח שתבואי ותתחילי לחורר, הם לא אמורים להיות נוראים מדי, פשוט... אנחנו יודעים שהם אמיון לחירורים. הם אמיון לפורס. כן. ואין לך, יש לך רק טול דה דד. כן. מי... לקחתי בקאפ קנטריפ אחד. כל השאר הם יוטיליטי. כל השאר הם טול דה דד. זה גם משהו. יש לי 9 קנטריפים, רק 2 התקפים. יפה, למה לא? אז כן, אז טול דה דד, הטווח שלך הוא, היא, הם, 60. הוא, הם, הוא. סליחה, מוצר. שיר צריכה להתקדם. אני אומר דברים מוזרים שהוא לא מבין. ו... כן, שנייה. שחררתי ללחוץ על הוורסטייל. לא נורא, אני אקח את זה, אני לא מחכות. אני לא מאמין שאני אגלגל גבוה יותר. אוקיי. אתה עדיין אמור לגלגל את הזה, אבל בסדר. אנחנו ניקח את זה. ואנד טרן. זה, כותבים את כולם מתבייתים על טזקה, וזה יעשה לו קלו. יפה. מה זה? חשבתי לשים עליו הייז, ואז הבנתי שאם אני מטיל לחש אחד, לא נשאר לי דיימנשן דור. כן. אז אני לא מטיל כלום. שוב, יש בו דיימנשן דור. כן. זה, יש לו את הפול אטק שלו, אז הוא יעשה כלו. זה כלו. ו... How many claws does he have? Two. וסטינג.
שני קלוז ומחת אחת. וזה קלו. וזהו. הוא חוטף מכות, אבל הוא נראה בסדר. אסקה ישרוד. אסקה ישרוד ליותר זמן. אז הוא מתמקד בזה שמרביץ יותר. אחד ושתיים. אוף. איזה יופי שהוא ילדה את הדבר הנכון לעשות בלי שאמרנו לו. כי אמרתם לו. זה לא לקחת את המחמאה. למה הם מגלגלים? וואו, הם מגלגלים כל כך טוב. בסדר, יש לו רזיסטנס. כן, יש לו רזיסטנס לזה. והוא כן חידש את הריפוי שלו למתי שהוא יהיה פצוע מספיק. כן, אבל משנה שכרה בערך שלו כדי להרביץ. גנר. אוקיי. אני ממשיך להרביץ לעמודים, כי זה מה שיש לי לעשות בחיים, I guess. That's what I've been reduced to. אני בזבזתי 2.5 סיבובים, לא, 3 סיבובים, לרוץ לדלת לנעול אותה. רגע, אני רוצה לשאול, הוא לא מקבל את הדיווין סטרייק הזה שיש לקלריקים שמוסיף לו את הזכם הזה, D8? אני לא יודע, יש לו. זה אופשן, אני חושב שזה אופשן על הדבר הזה, אבל לא נראה לי. לא? מה האופשן? לא פיצ'ר של רמה 8? אני מדבר על הרגיל, לא על האופשן. לא, הדיווין סטרייק שלך. ואתה בדרגה 14, אז יש לך פלוס 2 D8 fire damage כשאתה משתמש ב-weapon attacks. נקודה. Wait. יש לך את הפיצ'ר הזה, זה נקרא Divine Strike. משום מה הוא לא מכוון לנזק. Action, other, no ability modifier. תן לי 2 D8. Divine Strike. Fire. Oh, once an HF, your turn with melee attack. כן, אוקיי, פעם בתור. אתה יודע, 1 D8. Oh, וב-14 זה 2 D8 fire. אז זה גלגל את הפעמיים. אוקיי, אז בוא נגלגל עוד 2D8. לא, פשוט תלחץ על הדיווין סטרייק פעמיים. אוקיי. הוא אומר גם לפעם קודמת הוא מביא לך את הנזק. קח את זה. וואו. אוקיי, מגניב. דיווין סטרייק. Where is it? Give me a sack. אין לי סאק. אני מצטער, השארתי אותו בבית. זה מאוד מצטער. זה תחת פיצ'ר, אז אני רואה זה בפינה השמאלית למטה. האמת יש לי בבית של ההורים שלי סאק, עם בגדים בפנים. אלא, בבקשה די. רגע, זה פאסיב. זה אמור להיות בפאסיב? לא, זה בפיצ'רס. כן, אני מסתכל על פיצ'רס, אני מסתכל על הטול, כאילו. לא, זה אקטיב פיצ'ר. רגע, אני... זה בעל וורקאסטר. מצאתי. לא, לא, אני מסתכל בסרגל של הדמות. אוקיי, אז עוד 14 ועוד 7 זה מה שאתה צריך, העמוד, תגר לזה, טרח, וזה מתחיל לעלות בלהבות, ואתה רואה את החשמל מקרקש בפנים, תוך כדי שאתה רואה גם עמודים של אש פשוט עוברים דרך הענפים האלו, ובסוף המכה האחרונה, קרח, וכל החלק המרכזי של העמוד פשוט נשבר החוצה, ואתה רואה, באמת, כאילו יש מלמעלה חוטים, חבלים מתנפטפים, כולם כזה, ומלמטה גם כזה, הכל פלופי הצידה, וגם יש ספרקים מדי פעם. מעולה. בונוס אקשן מובמנט, אני אזוז עד לעמוד השני, ובונוס אקשן הזזתי את ה... ספיריטואל וופן שלי, ופעם באו גם יוכל לפגוע. אברוס. אוי, אברוס. אברוס דה וויזרד. אברוס דה וויזרד. אברוס דה וויזרד. אל תשכח שעכשיו גם זה שהצליח בהצלה גם פצוע. כן, טוב. אז אני אתקוף אותו עם קסם חזק מאוד שיעשה לו נזקה. נזקה. זה אכן נזקה. כפי שאתה רואה הוא גם לא הכי טוב בוויזדום סייבס. לא. ואז אני אלך קצת אחורה. אל תזמין אותו להצליח בכל ההצלות שלו, בבקשה. זהו. כן.
אני צריך לסמן את הדבר הזה כדיפיקול טרן. למה אני לא מסומן כדיפיקול טרן? כן, אני באתי לשאול אותך למה זה מוזר. יותר טוב. תנסה למדוד מרחק מחדש. כן. אוקיי, זה עדיין מושלם. לא, תנסה... מדדתי מחדש הרגע. רגע. נחזיר. reset movement. עשיתי reset movement, מוזר. רגע. reset movement. כן, זה יוצא בדיוק 30 לעבור אותו. נפלא. זה לא אמור לעבוד ככה, אבל בסדר. הנה, נעצרתי פה. למה לא פשוט הלכו מסביב? ככה. כי היא רוצה שאם הוא יחזור לחיים, שהיא תהיה בטווח מילי, אבל. You are disrespecting my terrain. נכון. הנה, אתם רואים? למה לא גלגלת את D12? כי זה יצא נמוך יותר. עדיף לגלגל די... שכחתי כמה זה. לא עדיף לגלגל די 8, יאללה. כן, אלו עובדים כמו מכונה. היה צריך להיות להם וויזדום סייב בסוף התור, שכחתי את זה. נכון. תיתן 3 וויזדום סייבס. הוא יצא מזה. אחלה. אז הוא יעשה קלו וקלו וסטינג. אוו, זה כלל את ה-Lightning Damage. וזהו, בחורצ'יק הזה יעשה את הדברים הרגילים שלו. והסטינג פספס. זה האם יצאת מהזה שלך? כמה DC? כן. 18. אוו. אז הוא גם... כבר לא סלואו. נזכר לכם שם פלוס אחד להצלה הזאתי. סטינג. הוא החטיא את הכל בכל מקרה. תזכר יעשה מייס. להרוס. באמת? קמן. וול. הוא עדיין סלואו. יש. משהו הסלואו נשאר. הוא עדיין סלואו. זה מוזר, למה זה ככה? למות 25, לא נפגעתי. למה ככה? לא, אני לא נפגעתי פשוט, זה היה HP לא נכון בטמפורי. רגע. כן, כן, אני חושב ש... טוב, כן, אין לי בעצם יותר מדי מה. אני פשוט אמשיך להרביץ לעמוד. הבא. אז... בוא נעשה עם הוואהמר. הוא הוורד for everyone. It's not invisible. יש לו קצת opacity כדי שיהיה אפשר לכוון עליו, אני לא יודע למה אתם לא רואים אותו. כי זה לא equipped עכשיו, אני צריך לעשות את זה equipped. מה לא equipped? לא, אני לא ראיתי את הוואהמר בבר כי הוא לא equipped. עכשיו אני אשים אותו בתור equipped, אז אני אראה אותו. Well, lose a shield then. יפ. I will, אני לא משתמש... זה יעלה אקשן. בקרב אני לא באמת משתמש ב... זה יעלה אקשן? כן. דופינג... לא, כמו שאמרתי, אם רוצה להפיל את המגן, אין בעיה, שיפיל אותו. אז זהו, הפלתי את המגן כרגע. לפחות הפלתי את המגן של ה-Observant הזה, איך שלא קוראים לו. סנטינל? סנטינל. סנטינל שלי. אוקיי. איזה 11 נזק לעמוד הזה. אני צריך להתייחס לקריטים שלהם, אז זה בעצם... זה בעצם 19. רגע. אתה רוצה להוסיף את הדיבה לסטרייק? כן, זה בדיוק. אני הפעם אמרתי, רגע, יש כאן את הדיבה לסטרייק להוסיף. אוקיי, זה כזה, זה מי כזה, מי כזה, רגע כזה, טרח, טרח. אני מאוד יותר אפקטיבי מזה. אני יודע למה. לא הפעלתי את האש, לא חשבתי על המתג. יש לי את זה, והספיר של וויפן גם
גם יעבור. רגע, אם אני מחשיב את זה כקריטי, ואתה עושה על זה Divine Strike, אז זה אמור לחטוף עוד 16 מה-Divine Strike. לא, 17 זה לא קריטי, אבל עדיין עושה 14 נזק. כן, אתה בשתי מכות טובות, you almost reduced it to rubble. Rubble. Nice. יאללה, חברים, אני נגד העמוד ואני מנצח, מה קורה איתכם? אני מנצח את העמוד הזה, איך אתם מסתדרים? כן. וואו, זה היה גלגול מזוויע, זה היה D8, לא משנה. היה D8 במקום D12, סורי. אני אומר שאם אני אומר שאתם עושה זה לא נכון, תעשה זה שוב, על החלטה שלכם. אין לי שום בעיה. אוקיי, תעשה זה שוב. אני מנסה את זה מחדש. לא, אם אתה עושה את הפעולה לא נכונה, אז תעשה את זה מחדש. כן. יותר טוב? בלי יותר טוב? אם אתה רואה, אפשר לגלגל D12 גבוה. כן, ב-12 אפשר לגלגל גבוה. יאללה. שאני אחזת אומרת, באתי לקחת חלק מהאש. אז כזה, אתה רואה, תעשה כזה מסתכל סביב. אני לא רואה פה מדורה. זה סלנג של גלדיאטורים. אוקיי, אחד מת, גוד. אוקיי, הרגנו את אחד הכבישים, הקרבוטים. וקלו, וסטינג, וזה מחשמל. גם קלו, גם סטינג וגם חשמול, דאם. וואי, למה הוא לא מרפא את עצמו? בוא נראה אם הוא יפגע בשיר במקום. לא. עד עכשיו זה לא היה כזה קריטי, אבל עכשיו זה מתחיל להיות קריטי. אז הוא יכוון על עצמו ויעשה הילינג טאץ'. נייס! אבל זה יבוא להרביץ לו שוב. ויגלגל בסוף תורו. ויגלגל וויזדום סייב. כל הדברוס שומר ריכוז. יש להם פלוס אחד! כן, טוב, לפעמים הסטטיסטיקה... אני מוסיף לפתקים גם דם סטאט של... לעיתים קרובות נראה לי שהסטטיסטיקה נותנת בצורה לא הגיונית לכיווני. אוקיי. אני חושב שאם אתה פוגע זה מספיק. ערן, יש לי שאלה, השיקוי עשה משהו בזמן אימא אחרי שהגופה של הבחור הוא שמדה? שטרובריאנד? לא. אבל תוסיף אחד... צ'ארג' על הקביש. על הקביש. כן, גם העמוד הזה, כמו קודם, מת. העמודים לא מביאים לו עוד אחד? לא. דמת! אוקיי, והאחרון אני רואה שיש עמוד כאן בתוך ה... בתוך ה... זה. ספיר. בגדול, הספיריט של הוויפון שלך יכול לתקוף מתוך הספיר, אם איכשהו הוא מצליח להיכנס לספירה. השאלה אם הוא יכול להיכנס לספיר. כנראה יכול להגיע מעל הספיר ולתקוף את העמוד. מעל הספיר? הספיר לא סגור מלמעלה? כן. העמוד אבל יוצא מהספיר בעצם, לא? העמוד לא מגיע לתקרה? העמוד מגיע לתקרה. והספיר מגיע לתקרה? כן. הספיר מגיע לתקרה? כן. חדר נמוך יחסית. חדר... אין לי רגע, זה באמת לא הגיוני שזה סתם 10 פיט. No, it's 20 פיט, הוא יכול! רגע, באמת? זה רק 10 פיט כדור? או, פאק. No, it's a 10 foot radius. 12 לעמוד. אז כן, הוא מחצת... שאלה באיזה גובה הוא הטיל את זה? בגובה שלו. אוקיי. טוב, לא נורא. שתים עשרה פגיעה בעמוד. או, יופי. אז Divine Strike. זהו, גיליתי פיצ'ר חדש, חברים. נייס. אמה, כן. אחלה, זה היתרון שיש לך מגן שאפשר לתקוף איתו, כי אתה יכול לעשות את זה בלי ל... לעשות את זה עם המגן גם. אתה משתמש בבונוס אקשן כדי לנסות להביא את הפטיש. אמרת אבל שהספיר מכסה את כל העמוד או שלא בסוף? כן, הוא מכסה את כל העמוד. אז אין לי טעם להביא את ה... רגע, אני יודע אם הפטיש יכול לעבור או לא? אתה מנסה? בוא ננסה, למה לא? רגע, זה לא עושה לי ספל. רגע, 20 זה בדיוק עד לכאן.
לפחות לפי איך שזה היה כתוב. אז הוא נתקע, הוא לא יכול להיכנס כזה. תיארתי לעצמי. שחר, תגיד, המגן שלך לא אמור לעשות יותר נזק מהפטיש? שאלה מעניינת, תבדוק. כי למה יש לך יש פוטנציאל להגיע ל-12 בכל מתקפה, לפטיש לא. כן. טוב, נעשה אולי פעם באים עם המגן, כן. Does succeed. כן. שיר אומרת לטצקה, תתרחק מהאחד שלי. And she will move a little bit back. You know what? She will slash him first. אז גם מסתכל עליך. את בנית אחד מאלו? לא, זה האויב שלי. האמת, היא תעשה לו קודם כל סלאש. שנייה, אני אשים אותה לידו. אני אעשה סלאש. Don't activate ability. לא, לא use ability, אני רוצה use weapon attack. איזה weapon? Inventory. היחיד שיש לי. זה יעשה weapon attack? כן. נראה ככה. זה יעשה weapon attack. פשוט חטיבי. כן, שנייה, נעשה risk למובמנט. וכן תעשה 10 לאחור. Does it take debate? כן, כן, הוא לגמרי נוסע אחרי שהרבץ לו. אז לא, you're too far away. Stop being so far away. שנייה, כן, סטור. אופס, wrong button. Spell casting, לא! wrong button. יופי, ושירו ותגיד את אצקה. תתמקד, תלך מאחורי השניים האחרים, תן לי אותו. אוקיי. Enter. לעמוד אבל הוא לא יש resistant לסלאשינג. עדיין המגן שלך עושה שתי לפור פייר. כמה החרב שלך עושה? הפטיש עושה 1-8 פלוס 3. כן, אז... כן, אבל פלוס 3 זה מהסטרנג. זה יעשה לך שתי DR. פלוס 2 זה מהכוח ועוד פלוס 1 כי זה מגן אותך. כן, אבל עדיין יעשה לך שתי DR בסלאשינג פלוס 2 פלוס שתי DR בפייר יעשה המגן, אתה מבין? ויחדש את ה... לא... וירביץ לזה, אני גס? הוא עושה 3D4, 1D4 סלאשינג ו2D4 אחרים בפייר. כן? נכון, זה עדיין, זה... בסדר, הוא עדיין עושה יותר, 2D4 פייר פלוס... ה-1D4 סלאשינג, בואו, בממוצע אתה מגלגל 2.5, בממוצע הוא עושה 1 נזק. 2D4 פייר פועל טוב, אז הוא אמור עושה טיפה יותר נזק. Just so you know, your angel friend is not looking very good. למה אתה מעליב אותו וקורא לו מכוער? מה הוא יעשה לבני מינו? אני לא יודע. יכול להיות. כן. אוקיי. טוב, אז תורי. שור, אני אשתמש במגן, רק כשיר חופרת לי בראש. רק לא תשתמש במגן! שור, let's do this. איפה זה היה? הנה. יש לי עם זה גם פלוס 7 ולא פלוס 8 לפגיעה או משהו כזה. לא משנה, 18. פלוס 7, לא פלוס 8. רגע, לא, האמת, על הדבר הזה אני לא יכול להוסיף את האביליטי שלי, נכון? למה? זה מילי אטאק. למה לא? זה ופן מילי אטאק. אתה יכול להוסיף. כי זה לא נחשב קסם? זה מלא ויפן. לא, הוא נחשב. זה מלא ויפן, כן, הוא אמור לכלול את המודיפייר שלך. שנייה, אני אתקן את זה עוד רגע. אז אנחנו נגיד שהשתמשת בונוס אקשן כדי להדליק אותו, כי הוא לא דולק כרגיל. אבל זה 10 נזק, תן לי רגע לתקן את המגן הזה. אוקיי, ואני גם מוסיף עכשיו את ה... דיוויין סטרייק, עוד 9. 1D4 פלוס... מודיפייר. אופן כללי זה נשק יותר חזק מהפטיש שלך. כן. האמת אני אשקיע עוד 2D6 כי אני רוצה להיפטר מהמוד הזה ולהרגיע אליכם. אוקיי, גו. תזכור כמה נשאר לך. כן, אני רושם לעצמי. 2D6.
וואו, שבע. זו זריקה מקובלת לחלוטין. כן. אז עוד שבע, נזק. ייי. We did it, guys. אני מניח שאתה רוצה להעביר את התור עכשיו. לא, אני רוצה להשאיר את התור אצלי. אוקיי, אז ממשיכים רגדר שוב. כן, מה הדרות הזה? אוקיי. פוינק. Oh no! Oh no! זהו. כן, שיר What? אומרת לתת get close enough for me to touch ותעשה ready action להשתמש ב... ב... איך קוראים לפיצ'ר שלה? גם ל-offense? Healing hands? Healing hands, כן, הייתה עושה... Healing hands, תעשה ready action healing hands על תצקה. You can do it later if you want. כן, אבל הוא פצוע, אז היא אומרת לו, תקרב מספיק כדי שאני אוכל לגעת בך. בוא נראה אם הוא ישרוד את זה. צריך לשרוד רק ראונד אחד של מתקפות. אה, רגע, סליחה, לא אמור לסניסטינג, זה קלוק לאוסטינג. אוקיי. תוקף אותו פעם רביעית. כן, זה המשיך להתרכז בך. יופי. ואז הוא ינוע לכאן ויחדש את הלא וירביץ לזה שוב. וואו, הוא נורא טוב היה. זה כאילו, זה לא רק שאני מגלגל טוב ואתם לא, זה פשוט גלגולים לטובתכם, לא עובדים וגלגלים לטובת המפלסות, כן? רגע, חשבתי שתיקנתי את זה, זה אמור להיות 14. אז כנראה שלא. אז אני אתקן את זה שוב, ואתה מרפא אותו עוד HP1. You need to make it sure it uses your level. כן. יש משהו לזה ל-level? בוא נראה. צריך להיות. בואו נתמקד כולנו ברגנר, שהוא מרביץ לעמוד האחרון. ואיך עשה היום. יאה, עמוד, אקשה, אקשה. רגע, מסתכל עליו, רגע, מסתכל עליו, זה רק אני ואתה עכשיו. וכזה, let's go. למגן שלי יש כמה שיניים להראות לך. כן, bring it. אני מדמיין כזה, כמו כזה שחוזרים מהפסקת פרסומות, ואז רואים את רגנר עומד מול עמוד כזה עם שתי המגנים שלו כזה, time to end this. בסדר, אני מניח מחתי? לא, עשו פוגע, זה עמוד. או, נייס, אני רוצה ללחם רק נגד עמודים, חברים. כן, לג'נדרי פריסט, במה נלחמת, עמוד? הוא נשאר על 13% אם אתה רוצה להוציא עוד... לא! פאק יו עמוד, אני אתקוף אותך תוך הבא. אוקיי. I will finish it with you. It's not over yet. We should finish this in 6 seconds. כן. אני מתיש אותו, אירן, אל תדע. אוקיי, אחד פחות. Slow and steady win the race, יאללה. Slash! Not usability. אורה, תתתכל את 19! למה זה גם... למה זה לא הוריד ממנו את המטרה, מוזר? זה לא אמור להיות עם פלוס 13, זה כן אמור להיות עם פלוס 13. 13? לא פלוס... למתקפה. כן. כן. אבל גילגלתי אחד בנזק. שמתי לב, כן. בוא נקווה שזה ישכנע אותם לעשות ספליץ במתקפות שלהם. זה... מרפיס לתת כאן 1. 2. אוף. 3. מחתי. אהבתי שיש שלושה טסקות פה. שלושה? More the merrier. ממליץ, נרביץ את טסקה 1, 2 ו-3. כן. אז עכשיו הוא יחדש את הלא. אמן, טסקת. והוא גם לא פוגע הכי טוב. אין לך שום range abilities, טסקה. לא, הוא מרביץ לדברים.
איש... איי, איי. כן. אחד. יאללה, לייט און מי. לא, אני לא משתמש בשילד. נקודה. תחתוב 20 וח... אני... שנייה, אני צריך לעשות עליו את ה... את הדבר הנפלא שמוכן לי במשך כמה שנים ולא יצא לי ללחוץ עליו אף פעם. בום! מה, לא יצא אף פעם? באמת? לא תקפו אותי מילי. חוץ מצל, אף אחד לא תקף אותי במילי ופגע. כי חשוב גם לפגוע. You have a point out. לא, זה כן קורה, זה פשוט לא קורה הרבה. I concede your point. סוף סוף. וריינר מול העמוד. עושה לו 11 slashing and fire ומשמיד את העמוד האחרון. רגע, עם הוורהמר די! רגע, יש גם מסדרון מאחור, לא? אין שם עוד עמודים במקרה? יש מסדרון שמקיף את האזור, יש פוטנציאל עוד עמודים. אני אבדוק את זה. למרות שזה נראה לי השלוש עמודים האחרונים. זה למה אמרנו? כתוב לך פליי 25, למה כתוב לך פליי 25? בגלל שכנראה זה נשאר מהאקזוסטשן וזה לא ייפס את זה. לא התבטל. אתה עדיין עם אקזוסטשן 2, נכון, אתה צריך לכבד את זה. בוא נבטל את זה. אמרו את אקזוסטשן 0. בוא נבטל את זה. אוקיי. וואי, למה קורוסל הכל הזמן נפתחת לי? די. הזזתי כמה דברים, אוקיי, תמשיך חופשי, תמשיך חופשי להמשיך. אוקיי, אני אחקור את המקום הזה. יש לי עוד, יש לי עוד קצת. טוב, כאן אין כלום אני רואה. נהדר. טוב, זה היה המובמנט שלי. אוקיי. זהו. אחקור גם את המקום השני, אבל נראה לי שזה כל העמודים שהיו. אגב, לא קורה זה משהו כשאני הורס את שלוש העמודים האלה? לא. סתם? לא? אוקיי. כל אחד כזה, באמת נראה כאילו איזשהו מכניקה מורכבת בפנים, אבל ברגע שאתה משמיד את זה הכל רק כזה, עושים לי כזה של חשמל ומפסיק. הבנתי, ניסוצות כאלה, אוקיי. כן, כן, שיר תגיד לטצקה, יש לי גרייטר הילינג על החגורה אם אתה רוצה. אתה רואה אותו כזה עם המייס שלו, דם נוזל לו מהפה מצד אחד, נראה כאילו מישהו משהו ש... נראה לי כזה, חבר'ה, הצליחו לשבור לו את האף, יש לו חתך על הראש כזה, אני אהיה בסדר. טוב. כן, כל האביליטיז של הנשק הזה זה נגד אנדנים, אני זוכר נכון. לא, ונגד מי שיש עליו אקסבלייד קרס, כן. ביי שיש על מישהו אקסבלייד קרס לא שווה להשתמש בנשק. עכשיו שווה לי? כן, D8 פלוס 8... בממוצע... אבל הסיכוי לפגוע הרבה יותר גבוה... כן, עדיף. מה ה-AC שלהם? למה זה לא קריטי? ה-32 לא היה קריטי. איפה 32 לא היה קריטי? למעלה, ה-9 נזק. אני מחפש. אני עדיין מחפש. זה היה לא כזה מזמן. כן, כנראה גלה... זה מעל ההתקפות שלהם, זה מעל איזשהו קלור כזה. כי זה כלל גם את פסקה כנראה, אז בגלל זה לא נחשב. וזה גם, זה לא... זה גם... זה היה מה שהתכוונת לעשות? התכוונתי לא לפגוע בטצקה, רק באויב. לא, מבחינת ה... זה בכל מקרה קריטי על שניהם. אז כנראה בגלל שזה שני מטרות הוא התבלבל לו משהו. כן, אבל השני זה היה על מטרה אחת. אוקיי, אז עוד 8. ה-28 זה לא קריטי. 28 זה לא, אוקיי. אז יש להם יותר מ-18 AC. יפ. טוב. אין טרן, I have only one attack.
אוקיי, claw and claw and sting. And he's down. Oh. Hello. Claw and claw and sting. No, oh, and sting. אתם מרגתם את טזקה? לא, פגעת. לא, טזקה נפל, הוא לא מת. הוא ביקש ממני לגלגל לרן. כן, אז תתעלם מזה, ההתקפה של הסטינג החטיאה. החטיאה. אה, כי זה היה קלו, אוקיי. טזקה הוא NPC, אם הוא נופל הוא אשר מת, לא? לא, זה תלוי ברן. He's not just an NPC. He's a named NPC. He's a named NPC, בדיוק. הוא לא ברולי סקולר. כן, זהו. יופי. רגנר ממשיך בחיפושיו אחרי עמוד. מרתק, נכון? האם הוא ימצא את מטרתו? כל זאת ועוד נדע. בואו נעקוב אחרי הרגנר הממוצע בשטחו הטבעי, תוך מבוך. וואו, זה כל כך משעמם, אתם נלחמים ואני עושה את הדבר הזה. נותר לי על זה. כזה, או וואו, איזה מרגש. זה כזה, רואים כזה, אני פשוט מדמיין את זה כשתי תוכלות, זה כזה, רואים אותה כזה, את כזה, את טצקה נופל, שיר בא, נלחמת, טה, אבורוס מטיל לחשים מאחורה, ואז רואים את רגנר כזה. זה העמוד שאני מחפה. ואתה יודע מה מדהים? במקום הזה בכוונה יש פרוזדורים והם מעוקלים בזווית, אז למרות שאני יודע שאין שם כלום, אני חייב לעשות את כל ההליכה רק בשביל להסתכל. טוב, אני אלך רגע, 1, 2, 3, אני אגיע לפה, טצקה! יש לנו שיקוי אילינג רגילים, גם עליך אמור להיות כאלה אם אתה רוצה. כן, יש לי שיקוי, יש לי שיקוי כזה. אז השאלה היא האם אני להשתמש בשיקוי הזה או אילינג רגיל? כן, עדיף. כן, הסיכוי שיפגעו בו שוב נמוך. הוא לא כזה נמוך. נמוך יהיה לך מספיק. אוקיי. בסדר, שירתי ככה אגרו מהשני, אל תדאג. זהו, בגלל אבל שיש 2, אז כאילו... כן, שיר תרביץ לשני כדי לקחת... זהו, אתם ראיתם בדיוק מה גורם להם לתקוף אנשים. הוא כזה, I'm fine. אוקיי, טוב, וזה האקשן שלי, אז זהו. תתרחק אחורה, בבקשה. עד שאתה בריא, אתה לא... תרחק שנייה אחורה, אנחנו נצטרכים את עזרתך, אבל תתרחק שנייה אחורה. הנה, שיר ליתר ביטחון, תלך צעד אחורה כדי לעשות בית לאטאק אוף אופורטוניטי אפילו. אז... קלו... מחתי. ותחזור חזרה. ואנטר. טוב, אני נכנסתי את ה-15 פיט, כי ה-10 פיט זה הטווח שלו, אז... בסדר, זה עלה לי את כל ה-30 מצידי. אוקיי. הוא לא תוקף את שיר? רגע. דילגת על התור של אטומיק. נכון. זה מה שלא בסדר פה. 1, 2, 3. הסטינג. הלו? הלו? אין לי את הסטינג. הסטינג שלו חסר. אני מנסה... מי יקר לו את העוקץ? מי מכם עשה את זה? טצקה? איי, איי, איי. אוקיי, מוזר. טצקה! לא נעקור להם חצים. טצקה! אה, אבל... נגמר הטמפורייט פוינט. עשיתי 50 נזק, אני שמח. אוקיי. ואז אתם רוצים שהוא... ילך לאחור. כן, אפילו תרביץ לו לפני שאתה זז אם אתה רוצה. תרביץ ולך אחורה, כן. אז הוא ישתמש בחצי מהתנועה שלו כדי לקום. אוי, לא, נשאר לו רק איזה 45 תעופה, מה הוא יעשה? פור גאי. שיר אומרת לו, עדיף להרוג מישהו. אוקיי, אוקיי, תודה. אני חושב שיכול להרוג גם את השני, אם... לא. 20 AC, אוקיי. והוא ינוע אל מאחורי אברוס.
יש לי גרור אתה כבר פותרים אותי. כן. אתה כבר פותרים אותי. כן. שכחתי שהוא היה בטווח של שניהם. כמובן שזה יפגע. הוא על 1 HP אם אני זוכר נכון את ההילינג שהוא חטף. הוא קיבל 8, אז הוא 3 HP. אה, 8, לא 6, אוקיי. אה, רייט, תורו. לא... 28? לא, אני לא יכול לבזבז את הטלפורט האחרון שלנו, אבל... לא. אוי ואבי, בואי. בסדר, עדיין דברים מספיק. סטינג מחתיק. אוקיי. ורגנר עושה את דרכו אל מאחורי המסדרון השני וגלה שאין שם עמוד. איזה הפתעה. טוב, אז אני מתחיל לעשות לכם. וואו, אני חייב להגיד שזה הקו הלילה הכי פחות מעניין. כן. אני מגיע, אני מגיע. אני מת. תשאירו מישהו, תשאירו אחד בשבילי. דרך אגב, בפרקים הקודמים שכחתי שבסוף הפרק הקודם רגנר קיבל מסר התגלות אלוהית ממורדין ש... זו הייתה, שטרובירן היה הסיבה שהיה שווה להגיע לכאן. נכון, זה היה הסיבה של טרוב. לכן יש לך מסר ממורדין, אל הכהן שלנו. הוא אמר שאנחנו צריכים לעשות את זה כי זה יעזור לנו אחר כך. בדיוק. זו הייתה הסיבה. בים. אני okay. פשוט, אני אשאיר אותם פה כי הם גופות גדולות ואני אסיר את ה... אנחנו עדיין בטרן בייס? כן, אתם עדיין בטרן בייס, כי אתם יודעים שיש לך זמן. כן. טוב. שיר תלך למטרה הבאה שלה. שהיא? שהיא הפסל. זה? כן, זה הלא פעיל, כי תגיד, טוב, אנחנו לא יודעים איפה הוא, יכול להיות שהוא יפעיל את זה, בוא נרביץ לזה גם. מכה בזה. אני די בטוח שזה כנראה איזשהו מעבר קיר פה מימין, אז אני אחפש פה מימין. רגע, שיר כזה מרים עד אחר, אהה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 ה יש! עכשיו את הרגליים. תזכה לתומו יחדש... או, סוף סוף. אחרי שתתרפד, תעזור לי לשבור אותו. או, תנק יו. יאללה, תזכה. דאבל הילינג. למה הוא קיבל את ה-20 ולא את ה-26? אנחנו לא יודעים. לא יודע, זה משום מה נכנס לי פעמיים. אז הוא כזה נשען על הקיר, הולך לכיוון שלך, את בטוחה שזה מה שחשוב לעשות כרגע? זה לא נראה כאילו זה זז. אם הרוח של טרוברן תיכנס לתוך זה, אז כן. צריך לוודא רגע, אני זז לכאן רגע כדי לראות את הספירות של וויפן. זזיז אותו עוד 20, למרות שנראה לי אפשר לעזוב אותו בעצם כי... אני אספר לך, טוב. עוד רגע גם נגמר בעצם. לא, הוא נגמר, הוא היה צריך לגמר כבר. אז, אוקיי. אז אני אזוז את 105 כי זה יחשב לי גם את זה שזזתי לכיוונו. אז אני חושב שמה שאתה רואה שם זה את שיר מרביצה לקרב גדול ממתכת שלא זז. היא בדיוק הצליחה לחתוך לו את הזנב. אוקיי, מה החמצתי? אני אומר, אנחנו מחפשים את הדרך. אני אלך לפה ואני אתחיל לעשות, לחפש מעבר סודי או משהו. גלגל אינבסטיגיישן. אני אגלגל ביתרון. טוב, זה קיפ לו. עשית קונטרול במקום זה? זה היה ב-17 יותר גדול. אוקיי, כן. עשית קונטרול במקום אלט. כן. אוקיי, תעשה את זה שוב. אין בעיה. פעם אחרונה. שתי קוביות גולגלו. אוקיי, אז זה כזה... אמרת כזה, אומר, יש פה איזושהי יציאה מימין, אני בטוח בזה, ואז אתם ככה עובר על הקיר, כזה מחפש על הקיר, אנחנו עושים כזה זום אין על הפרצוף שלו, אבל לא היה גם את הטפיים כזה עובר על הקיר, ואז יש מין כזה,
צ'יקו. זה כזה. לא מסתכל למטה, אנחנו רואים אותו עם הרגל, עם הרגל כזה על המשבצת פחות או יותר פה. וכזה. יש משהו ברצפה. ונתקעו, איזה יופי. כן, אז אנחנו רואים את אברוס מסתכל, ואז הוא שומע מין כזה צ'קו של אבן זזה חורקת, מסתכלים למטה, אנחנו רואים שאחד האבנים שהוא דורך עליהם כזה, זזה, ever so slightly, כשהוא דורך עליה. אוקיי. אני מבין מה השימוש בדבר הזה? זה מכסה על משהו. עבר סודי. אני אפתח את זה, אני אנסה להזיז את זה. אתה שמת מתחת לזה, קצת מתאמץ, ואז כזה, משהו כמו, בוא נצייר את זה רגע, תן לי ריבוע, בערך כזה אזור של הרצפה, פשוט כזה מתרומם. אוקיי, מה אני רואה? שיש שם בור לא גדול, מספיק בשביל לזחול דרכו, או להתגלגל דרכו, והוא ממשיך מזרחה. אוקיי, חבר'ה, מצאתי בור. מצאת בור. אנחנו צריכים לזוז לפני שהדפקט יגיע. אני אבטל את זה, ואני אניח שאתם בכל מקרה רצים לאיפה שהדפקט יגיע. כן, אז אני אתחיל לזחול בבור. רגע, זה אמור לפתוח את זה? כן. רגע, זה פותח את זה? לא, זה. לא, זה. אוקיי, כן. שיפט, שיפט עושה את זה. כן, אז אברוס מוצא את הדלת. את הסוג של דלת. אוקיי. אוקיי, אני אחפש מלכודות. Let's go, אברוס. אברוס נכנס... אברוס נכנס לחדר סגלגל. מלשון, נו, שיר מרביצה לזה, אני לא אפריע לה להרביץ את הדברים, אבל אני מניח שרגנר יבוא, ירצה לבוא להסתכל. לא, לא, אם אברוס קורא לה, איידן, מה אתה עושה פה? שיר מגיעה, אם קורא לה. כי זה הפרפל רום. אירן, אם אברוס קורא לה, שיר בא. שיר מאמינה לאברוס שיודע מה הדבר הנכון והחכם לעשות. זו המטרה שלו, זו העבודה שלו, להיות חכם. אצלי מישהו מה זה עדיין לא עולה. המטרה שלך היא להיות חכם. אלון בפני, זה מה שחשוב. אז החדר הזה, חדר הסגלגל מלשון אליפסה, ויש שם מה שנראה כמו מזבח כזה, בגודל של בערך סרקופג, אבל לא נראה כמו משהו, כמו איזה מיכל עם יחסה עליו. עליו יש מה שנראה כמו או מישהו ממש ממש זקן ופיבל, או גופה דסיקייטד כזה, שכמעט לא נשאר בשר ונוזלים. אבל עדיין, יש לו שיער ארוך וגלי שחור, זקן עבה, סליחה, לא שחור, אפרפר כזה, אבל כזה אלגנטי, גם זקן כזה אפור וגדול, וכזה מאוד מאוד בושי. עם הגלגול הזה אני גם, אם אני משתמש בתור אינפסטיגיישן, אז אני אגיד שהוא שם לב שאיכשהו יושב על היד העליונה שלו, יש טבעת פה על האצבע, ואתה רואה את משהו שנראה כמו שכפול של עותק שלו, רק יותר אתיריאל כזה, מנסה כאילו להתמקם עליו, לתפוס את המקום שלו. אוקיי. דיסינגרייט 2? מה? קצת מתלבט עם דיסינגרייט 2, זה כזה לרט! זה היה ברור מה המרצוב שלך שאתה חושב. יאה. כן, הטבעת היא נראית כמו... אני כאילו לומד מזה, סורי, כן. ראיתם טבעות של יהלום שחור?
כאילו, זה כמו הטבעת שהייתה לסם, כאילו, של השליטה בגדול, או...? אני לא זוכר בדיוק מה היה לסם, אבל זה פשוט טבעת נראית מאוד פשוטה, חוץ מזה שהיא כל כך שחורה, שזה נראה כאילו בולעת את האור. אני פשוט רציתי להגיד שזה, אני מתחיל להיזכר בקיירו. לא בקיירו, באחרשים של הדמות השנייה של שחר. האסור סורר. גרייסון? גרייסון, כן. גרייסון לא במשחק הזה, נכון? עם הדיסינגרייט לבאדיז שאנחנו לא רואים לראות. טוב. אני אתייעץ איתכם כאילו מחשבתית, אני רואה שהוא מנסה להיכנס לגוף שלו, אני תוהה אם לנסות להשמיד את הגוף הזה טוטלית. תשמיד אותו, חסל אותו, תערוב. תגיד לו שיש לו 3 שניות לדבר איתנו ולהתרחק מהגופה שלו, ותספור 3, 2, 1 ואז תירה. תתעלם מזה, פשוט תשמיד את הגופה שלו, הוא מרושע. אוקיי. מה אתה עושה? So, אלן? מה אתה עושה? I will disintegrate. Disintegrate creatures, everything it is wearing and carrying except magic items and reduced to a pile of gray dust. Except magic items. מעולה. 89, זה גלגול טוב. זה גלגול ממש טוב. מזל טוב. אז זה כזה, גם שיר כזה, תשמיד אותו, אבל אז, אוקיי. ו... אתה אמרת ששיר אמרה להשמיד אותו כי רגנר אמרה. לא, זה רגנר, שיר אמרה לדבר איתו. אוקיי, אז רגנר אמרה. רגנר אמרה, תשמיד אותו. שיר אמרת לדבר עם דברים מרושעים. אז אנחנו רואים כזה אברוס, אפילו לא עושים זום אין למטה, רואים רק את הפצוף של אברוס ומה שעושה כזה, וכזה רק הילה ירוקה מהירה לו את הפנים, וזה שפשוט אבק אף לכל כיוון, ובסוף כזה, בסופים כזה, ו... מתוך ה... אתה רואה, בקצוות של הערמת אבק שנשארה שם, אנחנו רואים את האברוס כזה ניגש, שולף טבעת שחורה אחת, ואני מניח יצא משם. מה עם הגופה, כאילו, הנשמה הזו? זהו, אז ברגע שזה קורה, הרוח הזאת כזה מסתכלת מסביב, ואתה רואה שהיא מנסה להביע משהו, אבל too far gone, בשביל אפילו לתפקד כגוסט. או בנשי או משהו כזה, ואני חושב שזה, יש איזשהו כמה שניות של כזה, מסתכלים אחד השני בעיניים, או מה שנשאר מהעיניים שלה, עד שהיא פשוט כזה, אתה רואה שהיא מרימה משהו שנשאר מהעיניים שלה, וזה פשוט מתנדף. האם כניסיוני, כעוקב של מלכת הרובים, אני יכול להניח שהוא עבר לעולם הבא, למקום שהוא היה צריך לעבור. גלגל רליג'ן, ביתרון. אל תשכח שהוא גם היה... אירן, אני לא מקבל אפגרייט בזה שהנשמה הזו הייתה מסומנת ב-X-Blade Curse. עכשיו כן. אני לא מצליח לגלגל כי כאילו משום מה זה התנתק לי. לא יודע. זהו, אצלנו זה גם לא בדיוק קולה, אצלי זה תקוע במסך השחור הזה, מסור רפרש. אני עושה כמה רפרשים וזה עדיין לא... זה מוזר. זה מגיע למסך של Select User, ערן? זהו, היה לי את אלן לפני רגע, עכשיו יש לי את שחר? לא, אנחנו מחוברים במסך אפור לחלוטין. כלום כשום דבר. אוקיי, זה מוזר, אבל... אז בכל מקרה, הסצנה האחרונה שרציתי עכשיו לראות את כולכם פה. אז אם יש לך קוף 20 זמין... אין לי כלום, יש לי מסך שחור. לא, איפשהו משהו לגלגל קוף 20, גש לגוגל, לא יודע. יש לך קובייה פיזית. אם אני רוצה, אני יכול לזרוק משמלפה פה מול המצלמה. הרליג'ן זה פלוס 10. לא, אבל ביקשתי מהלון לגלגל. כן, אני אומר, אם הוא רוצה, הוא פלסף בידיים שלי. לא, הקוביות שלי ברחובות, כי אני תמיד כשאני משחק, אני משחק ברחובות. אז... תגלגל ב-D&D Beyond, פשוט. כן, אני פשוט מחפש ב-D&D Beyond. גוגל D20, לא, אלון, גוגל D20. בסדר, הוא כבר הלך לשם, הוא כבר הלך לשם. תגמר, אבל אם הוא מגלגל ב-D&D Beyond, בסדר, אני אסתכל, אבל אני מאמין לך מה שאתה אומר. אני לא מאמין. 9 ו-19, אז 29. 29.
אז כן, וזה כאילו אתה יכול להרגיש סוג של סוג של הנחת רווחה קטנה ומרוחקת, כי ואתה יודע, זאת הייתה אחת הרוחות ש... זה סוג של... אם למלכת האורבים היה חבילת קלפים כאלה של Most Wanted, הוא היה ברשימה הזאת. FBI Most Wanted. זה סופר יוניק לג'נדרי קארד. Raven Queen Most Wanted. For you, my queen. זה שייני לג'נדרי. זה שייני לג'נדרי, כן. Ancestral, Primal, whatever. אז כן, אברוס יוצא החוצה, נניח, מטפס חזרה דרך הבור, וכשהוא עומד כזה ומנקה את זה ממה שנשאר מאבק, יש לך טבעת שחורה ביד. זה מה שנשאר. כן, זה מה שנשאר, וכן. הנטים ולו אינספיריישן, איראן, כי הוא מעריץ של מלכת הרובים. למען האמת, תמלא את השיקוי שלך עד הסוף. אוו, נייס, אני צריך רק שזה יעבוד לי, אבל... אני אמלא לך את השיקוי שלך עד הסוף, אוקיי. תנק יו. אוקיי, חיסלנו את... תעשה גם אידנטיפיי לטבעת על הדרך. כן, בוא נשב כמה דקות, נעשה אידנטיפיי. קודם כל, בטוח אנחנו צריכים לעשות שורט רסט. כן. בוא ניכנס אולי לחדר הזה ונעשה שורט רסט. החדר הזה מתחת, ואנחנו יכולים להסתתר. או שאנחנו רוצים פשוט לסגור פה את הדלת וזהו. בוא ניכנס, נסגור... יש לכם ארקיין לוק על הדלת החיצונית. נכון, אבל עדיין, נסגור אותה וניכנס לחדר הסודי. כן. ובוא נעשה שתי... בוא ננוח לפחות שעתיים, אני רוצה לחדש עוד לחשים מהשרביט. כן, אז אני בעד שננוח איזה קצת זמן. הספר שלו לא עושה Awaken ל-Fine 11 מהדבר הזה? כן, באמת היא שהספר שלי לא עושה איזה, אני עוזר לה. למה אתה הורס לי את אפטרות? אתם עושים שורט רסט. לפחות שתיים. אוקיי, pause the game, remind me two short rests. רק נסיים בזה שבזמן שאתם יושבים שם ועבור עושה identify וכל אחד אחר עושה את הדברים שלו, אתם רואים כזה את פזקה, סוג של שילוב בין E.T. לסטארטרק, הוא כזה מרים את האצבע שלו שזורחת בלבן וכזה עושה וסוגר את כל החתכים והפסעים לאט לאט. אני אשמח אם הוא ירפא גם אותי, אם יש לו... כן, שירפא את כולנו, מה קרה? כן, אנחנו כולנו נשמח אם... אם אתם עושים שורט רסט, אז... אנחנו נגלגל את הקוביות ונבקש ממנו ריפוי. למה נגלגל? אפשר להגיד שהוא כבר ריפא את כולנו עד... נבקש ריפוי ואז נגלגל את הקוביות, ערן. העניין הוא שאני לא חושב שאנחנו צריכים לגלגל את הקוביות, כי עד שנסיים שורט רסט הוא כבר אמור להיות... כן, יש לו 1,000 גלגולים, 1,000 חידושים. כן. נניח ששליש מהם פועלים. אוקיי, אז 1,000 חידושים, שליש מהם פועלים? כן, האם ב-300... אוקיי, אנחנו נדבר על ההסתברות והתוחלת של כל הדברים האלה אחר כך, וכמה צפוי שהוא יגלגל בהתאם לאם הוא מצליח לחדש פעם... האמת, שתי מנוחות, יש פה איזה 666. אז תכתוב לי את המשוואה של אם הוא מצליח לחדש בשליש אחוז במקרים, ואם הגלגול הילינג שלו הוא 4.8 פלוס 2 קם במוצע אמור לרפא לאורך שתי שעות רס, סבבה, אחר כך. זה נורא קל לבוא לעשות מתוכנה שעושה 1,000 פעמים זה, כל פעם שזה מעל 6, אמרת 4.8 פלוס 2. כן, הוא מחדש ב-5.6. אז אברוס עושה identify לטבעת, וזה פחות או יותר, הפסיכומטריה זה תחום מוזר. הטבעת הזאת היא מיוחדת. זה סוג של the one ring, שרק שטרובריאנד ייצר בעצמו ואינצ'נטד בעצמו, שמאפשרת למי שמח, מי שלובש אותה, היא דורשת אטונמנט? אני לא אמין שהיא דורשת אטונמנט. לא, היא לא דורשת אטונמנט. מי שלובש אותה, לפקוד על סקלדרס. סקלדרס? הארבעה שהרסנו. החיפושים האלו. ו...
ויוקפת כל שכפול שם. כל טבעה דומה שעושה את הדבר, this is the one ring. One ring to rule them all. To rule the Skeledars. כן, to rule all the Skeledars. אני לא רוצה את כל הסקלדרס, אבל זה one ring to rule them all. אז זהו, כן. ואני אשלח לך את, את הספר המאוד כאן. מגניב. א', מגניב, ב', האמת היא שזה משהו מדהים לרגנר, רגנר רוצה ליצור צבא כזה. לא? זה נכון. אז כן, אנחנו רואים כזה את אברוס כזה מחזיק את הטבעת, הוא מתרכז כזה עם הפנינה שלו וזה, ומסכם את חדך הפנינה ומה שהוא רואה זה סקלדרס צועדים וכזה רובוט, קודם בן אדם מבוגר כזה עם הטבעת על יד אחת כזה מחזיק את זה ורואים שהוא כזה מין חוטים כאלה שמחברים לכל אחד מהם ואז זה כזה רובוט אבל אותו הדבר ופשוט כזה צועדים מבינים ועוד כזה הכל נגמר. רגנר, I think you like this. I think this is for you. זה חתיכת דבר, לד. אתה בטוח שאתה מוותר על הכוח הזה? אתה בא ועוזר לי להגשים את החלומות שלי. למה שאני לא אנסה לעזור לך להגשים את החלומות שלך? אתה תהנה מזה יותר ממני. בטוח. אני מאוד מעריך את זה. אנחנו פה בשביל אחד ובשביל השני. אני שם את הטבעת. הרגו את כולם. האייב של הקמפיין הבא. וזהו, וכזה. עכשיו יש לי את השיטה והכל, וכזה. ואתה חושב לרגע על תארגו את כולם, אתה לא אומר את זה בכל רם. ואז השוט האחרון של הפרק, זה רואים את העכביש החצי בנוי, את הקרב החצי בנוי כזה שם, עם הצנב על הרצפה, פתאום רואים צוות אחד שלו. כן, וזה מה שנקרא לקמפיין הבא, או לסרט הבא. אז זה הכל להיום, לילה טוב, אנחנו סיימנו. לילה טוב. ביי ביי. לילה טוב.